ערב טוב לכולם. בעזרת השם יתברך, חבר'ה נשמות טהורות אשרינו מה טוב חלקנו וזכינו להתקרב לרבנו. הרי לי מקשר עצמי כל מחשבה דיבור מעשה לכל הצדיקים האמיתיים בדורנו וכל הצדיקים שאוכני עפר פרט לרבנו הקדוש. נחל נחל נובע משום מתוך חוכמה נחל נחל נובע נחל נחל נובע מתוך חוכמה רבנו נחמן בן פגה בן שמחה סוכות על ביננו כל ישראל אמן. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ושלחנו דיבורים ריבונו של עולם את כל חשבון צריך לשמוע רצון. כן, בעזרת השם יתברך על פי התורה ואומר אדוני אל משה קרא את יהושע ועצבנו סימן ו'. אומר רבנו הקדוש ויוצא משם לענייננו שתשובה הוא בחינת כתר בחינת אנא זמין למווה כי קודם התשובה אומר רבנו עדיין אין לו הוויה בעולם כאילו עדיין לא נתהווה בעולם כי טוב לו שלא נברא משנברא. אומר רבנו אדם שלא חוזר בתשובה טוב לו שלא נברא אין לו שום הוויה בעולם וכשבא לתאר את עצמו ולעשות תשובה אז הוא בחינת אהיה אהיה זה שם קדוש היינו שיהיה לו הוויה בעולם היינו אנא זמין למווה. אומר רבנו שאדם רוצה לחזור בתשובה מתחיל לחשוב על השם מתחיל לחשוב להשתנות מתחיל לחשוב לתאר לתקן את המידות שלו הוא נהיה זמין. אם לא הוא לא זמין הוא מנותק אין לו שום הוויה בעולם הזה. כן, טוב לו שלא נברא וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה וזה בחינת אומר רבנו הקדוש שימו לב כשרוצה אדם ללך בדרכי התשובה צריך להיות בקיא בהלכה כמו שאדם רוצה ללמוד איזה הלכה לדעת איך שומרים שבת יוכל ללמוד את ההלכה. אומר רבנו הקדוש שאדם רוצה כן ללך בדרכי התשובה שימו לב הוא לא אמר לחזור בתשובה ללך בדרכי אין דבר כזה לחזור בתשובה אין דבר כזה לחזור בתשובה. חזרתי בתשובה יופי כל הכבוד חסמת כיפה זה היום מחר מה יש דבר שנקרא דרכי התשובה תשובה זה כל החיים. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקודש אשרי מי שתדיר כל הזמן נמצא בתשובה וכשרוצה אדם ילך בדרכי התשובה צריך להיות בקיא בהלכה צריך להיות לו שני בקיות בקיא ברצו בקיא בשוב. מה זה רצו ושוב? בעליות וירידות כמו שכתוב זכה אמן דאיל ונפיק וזה בחינתי משק שמיים שם אתה זה בחינת איל בחינת עלייה בחינת בקיא ברצו והציע שאול ינקה בחינת ונפיק בחינת בקיא בשוב וזה סוד כוונת אלול וזה בחינת תהיה אשר יהיה. אז אומר רבנו הקדוש שאדם צריך לחזור בתשובה כן אפילו אבל כן צריך להתחיל בכל פעם מחדש אף על פי שכבר עשה תשובה צריך אחר כך להתחיל מחדש לגמרי להתחיל להכין את עצמו כן שיהיה לו הוויה בעולם כאילו עדיין לא היה לו שום הוויה בעולם וזה בחינת תהיה השני. משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו ריבונו של עולם אם ישאלו את ישראל מה שמך מה אמר להם? אמר לו הקדוש ברוך הוא אהיה אשר אהיה שלחני אליכם. רבי נתן אומר למה השם אמר לו את השם אהיה יש יותר קבוע יש שם הוויה למה דווקא שם אהיה ולמה משה רבנו צריך להגיד לו מה אם ישאלו אותי מה שמך מה זה הדיבור הזה? אלא אומר רבי נתן משה רבנו ראה את כל הדורות ראה את כל הירידה של הדור האחרון שלנו את כל האינסטגרמים וכל הטיק טוקים וכל הגיהנום והשבע מדורי גיהנום. אמר לו ריבונו של עולם מה שמך? תן לי שם קדוש שבן אדם אם הוא ילך עם השם הזה לא משנה מה הוא יעבור תמיד יהיה לו איזה מציאות שהוא יתקרב אליך. אמר לו השם יתברך אהיה אשר אהיה. מה זה אהיה אשר אהיה? אמר לו הקדוש ברוך הוא דע לך אם יהודי יתחיל כל פעם מחדש אין מקום בעולם שאני לא אהיה איתו וזה בחינת גאולה ראשונה שימו לב וגאולה אחרונה כי גאולה הראשונה מצרים היה אחרי הגלות ראינו בפרשה עכשיו קיבלנו משה רבנו אצלנו מצרים ונתן את התורה וקיבלנו חתיכת עגל ואחרי זה חורבן בית המקדש. מה אתה רואה שהגאולה הראשונה היה אחרי הגלות? בגאולה האחרונה שיהיה במהרה בימינו
לא יהיה אחרי ההפסק, זה הבטחה של השם יתברך, זה גאולה אחרונה, לא יהיה הפסק. עכשיו, בא רבי נתן להסביר לנו דבר עצום, כן? זה מובא מה שאמרנו עכשיו, פסיקתא רבתי, זה ספר קדוש, שגאולה אחרונה השם הבטיח שלא אחרי הפסק. בא רבי נתן לגלות לי בסדר, זה גאולה הכללית. איך אני אגיע למציאות? אומר רבי נתן, שבגאולה הפרטית שלי, כי יש גאולה כללית שעם ישראל ייגאל, אבל עזוב עכשיו את עם ישראל, עכשיו אתה פה, אני נמצא פה עם השם, אני גם רוצה גאולה פרטית, להתחיל לצאת מכל השקרים שלי. איזה מציאות תהיה לי מצב שיהיה לי גאולה כזאת שלא יהיה הפסק, שכבר זהו? איך זוכים לזה? אומר רבי נתן, כל שני אלו הגאולות, נאמר יהיה אשר יהיה, כמו שפרש רש"י שם, יהיה עמכם בצרה זו, אשר יהיה עמהם בשימוע מלכויות, אמר משה ריבונו של עולם דיה לצרה בשעתה, כי זה ידוע שעיקר כל הגאולות וכל הישועות הם רק ישועת וגאולת הנפש מגלות התאוות הרעות. אחי, לא יודע, אדם נראה לו מה יהיה לו גאולה, יהיה לו כסף, יהיה לו זה, יהיה לו עשירות, כאילו כל הבעיה שלי בעולם הזה, זה מה שמציירים המלך לכולם פה, כאילו כל הבעיה שלי בעולם הזה שהמצב שלי לא מי יודע מה, וכל אחד לחפש להגיע. רבי נתן אומר תדע לך, עיקר הגאולה זה רק גאולת הנפש מהתאוות הרעות. כי אדם שכבר מתחיל לצאת מהתאוות הרעות שלו, מהדמיונות והכבוד והשקרים והאנשים וההסתכלויות, כל זה נשמה טהורה, זה לוקח זמנים לבן אדם לעבוד, הוא מברר הרבה בירורים, אבל כשאדם ניגל מזה הוא כבר גאול, גמרנו. זה גאולה שהוא לא יכול להסביר להשל לאחר מה יש לו בלב. הבאים מסית רעך והיצר הרע שהם עיקר צרות בגלות ישראל, והם בחינת קליפת מצרים וקליפת שאר מלכויות שמתגברים בכל דור על נפש הישראלי, כל דור. מצרים לא היה פעם, מצרים זה לא היה פעם אחי, גם עכשיו יש מצרים. מה זה מצרים? כל המצרים לבן אדם שכן שלא נותנים לו לצאת מהמציאות של הרע שלו, זה מצרים, והם רוצים להניחו לצאת מן גלות התאוות, להתקרב לאבינו שבשמיים, וזה עיקר הצרות וגלות ישראל. עיקר כל הגאולות ברוחניות ובגשמיות בכלל ובפרט הם על ידי משה רבנו, שהוא בחינת הצדיקים האמיתיים בכל דור ודור, כי פשטות עד משה בכל דרה ודרה, בחינת מה שהיה הוא שיהיה, שהוא ראשי תיבות משה, כי הוא היה הגואל הראשון והוא היה הגואל האחרון. כי רק רבנו אחד שעלה לאן שעלה, למקום שנקרא איה, למקום שנקרא שורשי התורה, הוא יכול לגלות לי דעת חדשה, את הרחמנות של השם, ולגלות לי צירופים חדשים, שגם אחד כמוני יוכל להתקרב לשם בר באמת, מה שלא היה מבריאת העולם דבר כזה. רבנו אמר כולם צריכים אותי, כל הצדיקים צריכים אותי, כי רק רבנו גילה דרך חדשה כזאת בעולם. עכשיו שהאדם לא מתקרב בסדר, אז חזרת בתשובה, בוא נצלם אותך, נעשה לך הכי סלפי עם ציצית, יאללה ציצית, שם ציצית, דפקת, עשית לו עין רעה בכל היוטיוב שלך, שם ציצית, חזרת בתשובה, אשריך קיבלת מזאת. אללה אחי, אללה, עוד לא היית לאוטובוס, נשמה טהורה, עומדים לעבור עליך מלא גלויות, מלא מלחמות, ואם לא תתפוס את החרם נשמה טהורה ותתחיל להבין פה שהמלחמה שלי העיקרית בעולם הזה זה מלחמה של היצר הרע. מלחמה אמיתית זה להתקרב לשם, אם לא הבנת את זה אתה תהיה עצוב. אומר רבי נתן, כי באמת הכל הבל, וכל הצרות והאיסורים וכל הגלויות נחשבים כלא, כל מה שעוברים עכשיו, חמאס, הכל מסביב, זה לא כנגד גלות הנפש שהיא בגולה בין הסטרא אחרא והתאוות. איי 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 איי, יהי רצון בזכות השיעור הזה שיהיה ישועה לכל החטופים, גם לחטופים שלנו. כל אחד יש לו מלא חטופים, חטפו לנו מלא, חטפו לנו ילדים, חוטפים את הילדים מהבתים, חוטפים לך את הילדים מהמוח על ידי פגם הברית. אומר רבנו נמשכים ילדים לחיצונים, זורקים לך את הילדים בסטרא אחרא. יש ילדים עם גוף ויש ילדים בלי גוף שהם נמצאים שבויים עכשיו, אלה לא חטופים, אלה חטופים, ועד שלא תביא אותם לשם יתברך נשמה טהורה, זה או שעזה בא אליך או שאתה בא אליה, תחליט. אומר רבנו
כי התורה היא בכל אדם בכל זמן, כל אחד מישראל, מי שרוצה לחיות בדרך הישראלי באמת, שימו לב, כל אחד מי שרוצה להיכנס בדרך הישראלי באמת, בדרך הקודש, בדרך האמת. אם אתה לא רוצה את האמת, הכל טוב. תהיה בעל כיפה, נשמה טהורה, תעשה ג'ובות. תהיה יקר אהובי, פתח משרדים, תבוא 3 פעמים לתפילה, יהיה לך שכר בעולם הבא. אבל תדע לך, נשמה טהורה, עוד לא התחלת להכיר את מי שאמר והיה העולם. וואי על הבושה בלעתיד לבוא. אתה יודע מה זה בן אדם שנמצא פה בהסתרה עכשיו בדור שלנו עם רבנו? אומר רבי נתן, רק מי שרוצה להתקרב לשם בדרך האמת, עוברים עליו כל הגלויות וכל המלחמות והסיפורים המבוארים בתורה, בנביאים ובכתובים. אם יש לך רבי כזה שהכין אותך לזה, אחי, הולך לעבור עליך כל מה שעבור למלחמות, יציאת מצרים, פרעה, יש לך פרעה פרטי, מצרים פרטי, נביאים, שקרנים, ירובעם בן נבט, פורסמים של שקר בדור, כולם יבואו עליך. רבנו כבר הכין את הכל, נשמה, גילה לך את כל מה שהולכים לעבור, כי כל אחד מישראל כלול מכל התורה. רבנו אומר כך, יהודי תפתח אותו, תהפוך אותו כמו גרב, ואתה תראה שכל גיד וגיד שלו תלוי בעולמות שלמים. כל העולמות תלויים ביהודי, כי כל אחד מישראל כלול מכל התורה, וצריך שיעברו עליו כל המלחמות וכל הגלויות, מבחינת גלות מצרים וגאולתה, ושאר כל הגלויות וגאולתן, ומלחמת עמלק ומלחמת ל"א מלכים, ושאר כל המלחמות שעלו ישראל בוערים בכל התנ"ך. הכל צריך לעבור על כל אחד ואחד מישראל עד שזוכה לגאולה שלמה. כן? איזה ייאוש. זה חיזוק, אחי אמיתי. זה חיזוק. אז ספר לי כל הסיפורים, אמרתי תודה ונושעתי. ספר לי סיפורים, איך הכנסתי את היד להוציא 200 שקל ולא יצא לי כלום. זה מחזק אותי, אחי. ואף על פי כן זה ישועה. זה אומר רבנו, ישועה אמיתית. לא מה שצריך לך בשכל, אתה רואה בעיניים, הייתי ככה על זה. למה אם אנחנו לא נקבל מהדעת של רבנו באמת, מהמקום שנקרא איה, למאמרות המתגלים, גם שיקרה נס פה, לא יראו את השם יתברך. כי המאמרות המתגלים מקבלים במקום שנקרא איה, דווקא המאמר הסתום, ואומר רבנו, ואם הם לא מקבלים מהצדיק האמת, שום דבר לא מתגלה כבוד השם יתברך, גם במאמרות המתגלים. גם שמתגלה זה משהו שוכחים שנייה, הם לא רואים כלום, כלום לא רואים. בשביל זה השם לא רצה את העולם בלי משה. שבחינת גאולה שאין אחריה הפסק. דהיינו כשזוכה לקבוע עצמו בדרך הקודש בגבירות גדול, כעתת חזק, בא לימות לעולם, וזוכה להתקרב לשם יתברך באמת כראוי, וגואל נפשו מכל הטבות, מכל אבלי העולם הזה לגמרי. זה הגאולה הכי יפה בעולם. שזה עיקר הגאולה הפרטיות של כל אחד מישראל כמובן. כן, מבחינת בעל שם טוב הקדוש, קר בהם נפשי גאלה. והכלל שכשאדם רוצה להתקרב לשם יתברך, נשמות טהורות וקדושות, אשרנו. כשאדם רוצה להתקרב להשם יתברך ולשוב בתשובה, צריך שיהיה לו אלפים ורבבות עליות וירידות בלי שיעור. אלפים רבבות על עליות וירידות בלי שיעור. עכשיו תהיה עצוב. תראה איך רבנו מחזק אותנו לפני זה, כי רבנו בונה את העולם. רבנו יכול לקחת, אומר רבי נתן בהלכות ברכת הפת, אלה שלמטה, נשמה טהורה וקדושה. דווקא הבירור הכי קדוש בעולם, מתי הבירור הלחם? הלחם עד שהעיסה עוברים בה 10 בירורים, קורצרים ותמוץ והתבן, ואחר כך טוחנים, ואחר כך לשיר, אחר כך צריך אופים, ואחרי שאופים אוכלים. אומר רבי נתן, זה עדיין לא הבירור האחרון. הבירור האחרון נעשה מתי שזה נכנס לאוכל בפנים, ואז נעשה, תקשיב טוב, נעשה מחילה מכבודכם, צואה מהפסולת. זה הבירור הכי אחרון שיש, וזה הבירור הכי קדוש שיש, כי שם נשאר רק הטוב לגמרי, וזה נקרא הבירור של הדור האחרון, הכי יקר, שפה זה הבירור של הסרחונות, של כל הבלבולים. וזה עכשיו בא לך מישהו, מביא לך איזה דיבור, רוצה שתחיים איזה סיפור של תנא. תנא לא רצה לבוא לפה, אתה רוצה להחיות אותי עם תנא?
אני יכול להתחזק באמונה בשם על ידי זה, אני נשק לו את כפות רגליו, אבל תנא לא פה, אני צריך משהו חיות. ואז אמרו בגמרא, התנאים יתה ולא אחמינה. אמרו על מיית משיח, יתה, לא אחמינה, שיבוא, לא רוצים לראות אותו. אבן מה עשו הבנים, אומר רבי אברהם בר נחמן, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. מי זה אבן מה עשו הבונים? הבונים אומר זה התנאים הקדושים, הם ראו אותנו, כל אחד מה הולך לעבור פה, הם לא יכלו לתקן אותנו, מה עשו? אבל בא רבנו ולקח את האלה שמעשו, את מה שמעשו, עשה אותם לראש פינה, חכה תראה הקטן שבאנשי, אמר רבנו מה איתו לעתיד לבוא. כי למה רבנו נותן לך להכיר את השם, להמליך את הבורא עולם מלמטה, במקומות שאנשים שכחו אותו לגמרי. וכן, מי צריך להגיד לו אין ייאוש בעולם כלל? זה רק אנשים שנלחמים, אתה מבין? אתה הולך לחייל בעזה, אמר לו אחי תחזיק חזק, אל תפחד, השם איתך, הוא שומר עליך. אתה אומר, הוא אומר לך תודה. לא, תבוא לפקיד בנק, תגיד לו אחי תחזיק חזק, השם איתך, אל תפחד. הוא איתך אחי, מה אתה רוצה? אדם שנלחם, רבנו אמר אין ייאוש בעולם למי שהולך להתברר ולהגיע לייאושים קשים, למי שהולך להרים את האמונה שנפלה מלמטה. ורבי נחמן עושה את זה עם כל אחד ואחד, מה שאי אפשר לתאר. וכל אלו עליות וירידות, שימו לב, שיהיה לו אלפים ובאות אלו ירידות בלי שיעור, וצריך שיהיה גיבור חזק חבר'ה, לחזק לבבו בכל פעם, לבלי להניח את מקומו משום ירידה שבעולם. וכל אלו העליות והירידות שעוברים על כל אחד מישראל הם בחינת כלליות כל המלחמות והצרות שעברו על כלליות ישראל מות עולם, והכלל והעיקר הוא התחזקות, לחזק את עצמו תמיד, אף אם הוא כמו שהוא, להאמין באמונה שלמה שאין שום ירידה בעולם, אין ירידה בעולם. כי מכל מקום יכולים למצוא את השם יתברך, נפלת אחי, השם נמצא גם שם, תתחיל לצעוק. תתחיל לצעוק. אם אדם לא יצעק על החיים שלו, אף אחד לא יצעק עליך, אחי יקר. אבא, גונבים לי את המוח, אדם לא התבודדות, אחי, הוא כלום בדור הזה. רבנו אמר, זהו, נגמר, ירד לעולם. היה כתוב בספרים התבודדות, בישיבות, אבל אתה יודע, זה היה בספר, רבנו הוציא זה מהספר, אמר, גמרנו, זהו, זה ירד לעולם. מעכשיו אי אפשר לא תשקשר באמת בהתבודדות. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את האמת הכי גרועה יותר מהשקר הכי יפה? שאתה בא לשבת באחי עם האמת הכי גרועה ופותח לו אותה. אבא הנה, לא בא לבית כנסת, צרקת צדיק, עכשיו אם ירדת אז אתה לא בא אליו, אתה יודע שהשם יראה כאילו שאתה מבואס. השם לא אוכל את הדברים האלה. עיקר כבוד השם ידבר שהאדם יתחיל אפילו 1000 פעמים ביום מההתחלה. למה כל הדברים האלה באים מרדיפת כבוד? זה מתלבש לך כאילו עכשיו אתה לא נעים לך, אבל זה בתכלס אתה רוצה כבוד. אם אדם לא ישפיע עצמו באמת, רק כבוד השם יתברך, לא אכפת לי כלום, אומר רבנו לפעמים צריך לעבוד השם גם אם יראו לו שאתה בגיהנום. זה יהודי. חבר'ה נשמות, מה שאני אומר לכם עכשיו זה לב כזה שייתן לכם יבר להשם יתברך, זה בן אדם נהיה איש חיל אמיתי. שמי שרוצה ללך בדרכי התשובה צריך שיהיה בקיא בהלכה, וצריך שיהיה לו שני בקיאות, בחינת בקיא בארץ לא בקיא בשור, בקיא בעיל, בקיא בנפיק, תדע להיות בקיא. מה בקיא? בעליות שלך ובירידות. בעלייה שלך אחי אתה שורף את כולם, יש לך עליות, פתחת לפתח לך איזה שבועיים של לימוד ותהילים אחי, עוד שנייה אתה מביא שתי עוזרות בבית שישטפו לך את הרגליים. אתה חי בסרט, רבנו אומר שאתה בעלייה תכין כלים לירידה שהולכת לבוא לך נשמה טהורה, זה רק בשביל לתת לך טעם, בשביל להמשיך עוד ניצוצות שתביא חטופים, זה כוח, תביא לך חמצן, כן? בעלייה, יכול לפתוח מתקר פתחו משרדים בעליות. עכשיו בירידות הם לא מגלים שבירידה, הם ממשיכים עם הפוזה של העלייה, ואז הם שורפים את כולם ואת עצמם. עם רבנו אין דבר כזה, רבנו גילה את תלמידים, תראו איזה דבר יפה זה. זה קשה עם רבנו, זה לא פשוט, זה קשה מאוד. ברסלב זה קשה. תראו לכם, אני אומר לכם את האמת, זה קשה. זה לא קל, קשה מאוד. זה עבודה, אף אחד לא עשה מה שרבנו עשה בעולם. אתה יודע מה זה? תלמידים עושים תלמידים? אין כבוד, רק כבוד יש, ברוך השם שיהיה כבוד לכולנו, אבל אתה יודע לדבר שיחת חברים, בחוץ אין את זה. אין את הדברים האלה.
תבוא לרב עכשיו, מספר לך, אתה עובר ירידות, מה, גם אני עובר. ומה אחד, איך אתה אומר לו עובר ירידות, אומרים לך את המקבט, ישר, אתה מבין? תלמד עוד 4 דפים. פעם אחד הבעל שם טוב ראה איזה אחד, בא עם המקבט, ככה, למעלה שם אותה. אתה יודע. אמר לו הבעל שם טוב, עוד כמה דפי גמרא אתה רוצה ללמוד שתעוף לגמרי המקבט שלך מהראש. אומר רבי נתן, שאפילו כשנופל לשול תחתיות אף על פי כן צריך לחזק עצמו תמיד לבלי אש עצמו לעולם, כי גם שם השם יתברך נמצא, בחינת והציע שאולינקה, וזה עיקר הכלל והיסוד בעבודת השם. נשמה, קחו דיבור, זה עיקר הכלל והיסוד בעבודת השם, שהכל תלוי בו. הכל תלוי בו, מה? לבלי ליפול בדעתו לעולם, אף אם יעבור עליו, מה? שמעת? כך כלל ויסוד. אתה רוצה להיות איש כשר? אתה הולך לעבור ירידות, אם אתה תחזיק מעמד לא ליפול, אני עוד לא עוזב את השם לעולמים. עוד מה, תראה מה זה לא עוזב את השם? וכל הצדיקים, אומר רבי נתן, שהיו מימות העולם, ההוא צדיק, ראית צדיקים אמיתיים שזכו למה שזכו, אשרי להם, כולם לא באו לשלמותם, כי אם על ידי זה שהם עברו מעברים כאלה קשים והם לא ישו את עצמם. גם אתה עובר, גם הרבי נתן אומר על הבן שלו, מה שאתה עובר אני עברתי רבבות כמוך. מה אתה חושב? אין קורס מזורז לאדמו"רים. אולי יש היום. מה נעשה? כי באמת רבים נכנסו בעבודת השם, כי רוב ישראל מתגעגעים לשם ומתחילים לעבודתו בכל דור ודור, ואף על פי כן זהירים נינון שזוכים להתקרב לשם יתברך כראוי. אתה יודע כמה כל דור באים לשם? מי כבר נשאר באמת? מי כבר נשאר באמת? אתה יכול לדעת מה עובר עליך? אתה יכול לדעת עם הירידות שלך נשמה תורה כמה אתה מגן על הדור? אך עיקר החילוק, אומר רבי נתן, מה החילוק בין אלה שנשארו עם השם עד הסוף לבין אלה שבסוף נשרו ונשארו במצב הטוב בעל כיפה? מה החילוק ביניהם? שרוב הנכנסים בעבודתו יתברך ועובדים אותו יתברך באמת איזה זמן ארוך או קצר, אבל אחר כך כשמתחילים להתגרות בו ולהפילו מעבודתו, שימו לב, להפילו מעבודתו, לפעמים בשמיים מפילים אותך ממה שהתחלת, שתקבל געגועים, הוא שב לאחור ונופל מעבודת השם יתברך ונשאר למטה. על זה אמר דוד המלך עליו השלום נשמות טהורות וקדושות, שימו לב, אשרי תבחר ותקרב ישכון חצריך. אומר רבי נתן, אנחנו יודעים מה זה אשרי יושבי ביתך, מה זה אשרי ישכון חצריך, מה זה הדיבור הזה? אומר רבי נתן, אשרי מי שבהתחלה השם יתברך לוקח בן אדם, מקרב אותו, מקרב אותך, הוא מביא אותך לחצר, אתה נכנס, קדושה, טהרה, זהו, עוזב את כל השטויות, מקווה, עולם, תיקון הכללים, מתחיל ללמוד תורה, לא רוצה את העולם הזה, אבל פתאום אתה מתחיל להרגיש שאתה רוצה להיכנס בפנים, לא נותנים לך. אני רוצה כבר להתנקות, גאולה פרטית, חלת, שחררו אותי, אני רוצה באמת להיכנס, השם, אני באמת רוצה לצאת מהשטויות, שאני באמת רוצה, אני לא יכול. השם יודע שאתה לא יכול, אם השם היה רוצה להכניס לך בשנייה, אבל למה אתה לא הכניס לי לבית? אומר רבי נתן, תדע לך שאדם חייב להביא עכשיו, הוא לא יכול להיכנס לתוך בית הקדושה, עד שהוא לא יביא ניצוצות של קדושה שהוא זרק כל הגלגולים. עכשיו הניצוצות האלה, איך מביאים אותם? דווקא שאדם נמצא עדיין, הוא מרגיש שהוא לא יכול להיכנס בפנים להתאר לגמרי, עובר על המלחמות, אבל מה הוא ממשיך לייחל ולהתגעגע על השם, כמו שאמרה לו הבת מלך לשני למלכות, הוא בא, כתוב שהמלך, כן, קילל אותה ואמר לה שלא טוב ייקח אותך ונעלמה, והמלך היה בצער, והשני למלכות הלך לחפש אותה, ובסוף הוא ראה איזה שביל מהצד, והוא ראה ארמון ועם חיילים ואוכל ושפע, והוא רואה לא מעכבים אותו כלל, לא מעכבים אותו, הוא נכנס בפנים, אף אחד לא אומר לו כלום, פתאום הוא יושב בפינה, הוא רואה מה זה מעדנים, מה זה אוכל, מה זה שפע, והוא רואה את מי? פתאום כולם זה זמירות ומחולות ומלא נגנים, מביאים את המלכה, פתאום הוא רואה, היי, זוהי, זאתי הבת מלך בעצמה. ואז הוא שכב בפינה והיא באה אליו ונגע בו ואמר לו, אתה מכיר אותי? אמר לה, תהיה בת מלך, אני פה, אני כבר שנים, חפש אותך, באתי להוציא אותך. אמרה לו, אינך יכול להוציא אותי.
למה? הגעתי אלייך. הנה הגעתי. באתי לאומן, באתי לזה, הגעתי. לא, אתה לא יכול להוציא אותי. אתה לא יכול להגיע לשלימות הנקודה שלך כבר, לגרגולה שלך הפרטית, להתקרב לצדיק באמת, להתקרב לאמת באמת. מה? תבחר לך מקום ותהיה מתגעגע אחריי שנה שלמה. געגועים. אין חבר יותר טוב מגעגועים. רבנו אומר הרצון זה הכי יקר בשמיים. וברצונות בעצמם מעלים את הכל השם והכל ניצוצות. אז זה אומר דוד המלך, אשרי תבחר ותקרב, ואשרי משמע ישכון חצריך, כי בחצר כולם עפו. ראו, הנה ניסיתי, לא הלך לי, אתה מבין? אז זה, הנה כמה פעמים ניסיתי לצאת מהפגם הזה, לא הסתדר לי. כמה פעמים הנה ניסיתי ונפלתי, כמה פעמים זה, יאללה עזוב, שחרר, לא מתאים, אולי זה לא בשבילי. גם אתה יודע, גם השם מבין אותי, ניסיתי. רבי נתן אומר, אין דבר כזה, יש עמלק הוא מחלק גימלים. יש גימלים. גימל, אתה רוצה גימל אחי? בא לך גימל? בא לך פטור אבא? פטור, מה זה פטור? אתה יודע, הוא לא נעים לו. אומרים לך זה, אל תראו בדיוק עכשיו בפרשה. לא עשו עם ישראל עגל, אלא להתיר להם עריות. הם לא רצו את העגל. הם לא דוך להביא בתאווה שלהם, להתיר אותה, אז הם עשו מסיבוב. אז אומר לפעמים בן אדם, יש לו סיבה טובה להתרחק מהשם יתברך. מה הסיבה? הוא רוצה לעזוב את השם, הוא לא יודע איך. היצר הרע שלו. מה הוא אומר לו? הנה, תראה כמה פעמים ניסית ולא הלך לך, שחרר! אומר רבי נתן, אתה מקבל ישר ג' מהיצר הרע. אומר, אבל מי זה נשאר? זה שבא על עקשנות, התברך בורא והתעלה. אומר רבנו, צריך יהודי להיות עקשן, אחי יקר אהובי. עיקר התפארות, אומר רבי נתן, עיקר התפארות שהשם יתברך מתפאר ביהודי בשמיים. במה הוא מתפאר בך אחי? במה הוא מתפאר בך נשמה? לא בפונפון שלך ולא בחליפה אחי היקר אהובי ולא במצוות שלך. גם מה דעתך על זה? כי המצוות, אומר רבי נתן, כל העבודות הכל זה מהשם, כן? עיקר ההתפארות שהשם מתפאר ביהודי, בואו תראו בשמיים, בואו תראו אותו. מה זה? ברצון ובעקשנות, שכל פעם מפילים אותו והוא עדיין לא רוצה ליפול לגמרי. והעבודה אינה יקרה כל כך, אומר רבי נתן, כי העבודה השם נתן לך לעשות, זכית, תגיד לו תודה, אבל מה הכי יקר? זה העקשנות. על כן אומר רבי נתן, ועל כן אין זוכים אצל מה צריכים לזכות, אבל הצדיקים האמיתיים זכו להתחכם, להתגבר בלי ליפול משום מרידה הנפילה שבעולם, רק יתחזקו עצמם בכל פעם, אף על פי שעבר עליהם מה שעבר, ועל ידי ההתחזקות שלהם זכו למה שזכו, אשרי להם. אומר רבי נתן עכשיו, רגע, רבי נתן אמר התחזקות, איך מתחזקים, איך זוכים לא לעזוב את השם לעולם? מה עושים חבר'ה? מה? איזה דבר יש לי, איזה עצה שבחיים, לא משנה מה, אני אהיה עם השם, אני אהיה בקדושה, שמעו טוב. בעיקר ההתחזקות שיזכה להישאר קיים על מעמדו לעולם, לקיים ממשג שמיים שם תציע שונה כהלכו עצמו בשם ברך תמיד, בכל התפילות והעילות שבעולם, ואפילו בשול תחתיות ממש לא יתייש בו בשום אופן בעולם, הוא על ידי תפילה נשמה טהורה כמו תפילה. עיקר התשובה הוא תפילה אחי, עיקר התשובה הוא תפילה, כמו שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני, אומר רש"י הקדוש. מה זה קחו עמכם דברים? קחו עמכם דיבורים, השם אומר לי, קח עמך דיבורים ושובו אליי. מאיפה אני אקח דיבורים בורא עולם? קחו ממני דיבורים, השם אומר. אתה רואה לך דיבורים, אתה בא לשדה, יום, יומיים, שלוש, אל תדאג, דיבורים אצל השם, הוא ייתן לך כאלה דיבורים שתוכל לנצח אותו, כאלה דיבורים שתוכל לחזור בתשובה. מאיפה קחי דיבורים? קחו, אני אומר לך השם, קחו ממני דיבורים, אני אתן לך דיבורים, אל תדאג, אני אתן לך דיבורים. רק אתה עכשיו חושב איך להגיד לשם, מה להגיד לו, אז השם אומר לך, אתה יודע כבר מה להגיד לו, צריך. ותשובה היא למעלה מן התורה, חבר'ה נשמות טהורות, תשובה היא למעלה מן התורה, ששם בחינת תשובה נתהפך הכל טובה, יש זדונות מתהפכים לזכויות, ועיקר התשובה היא תפילה, כי תפילה גם כן למעלה מהתורה. איזה תפילה? רבי נתן מסביר, יש 3 סוגי תפילה, יש 3 סוגים של תפילה. יש גם תפילה שנקראת תפילת הגנב, אדם בא 2 בלילה לקופה, ריבונו של עולם פתח לי אותה, השם יפתח לו אותה, אבל אחר כך הוא ייתן לו אחת כזאת, אתה מבין? זה תפילת הגנב, הוא שומע תפילת כל פה.
אומר רבי נתן, יש אחד שמתפלל להשם כל הזמן רק על העולם הזה. אבא זקן לזכות בלוטו, אבא זקן שיהיה לי זה, שיהיה לי זה. אומר רבי נתן, זה תפילת הגנב. הוא גנב אחי, רק העולם הזה הוא רוצה. זה בטל פה. יש תפילה אחרת, תן לי פרנסה, שאני אוכל להתחזק, שיש זמן ללמוד. אז אומר רבי נתן, זה תפילה גבוהה, אבל היא למטה מהתורה. למה? כי אתה מתפלל שייתן לך בשביל ללמוד תורה, נכון? אומר רבי נתן, יש תפילה כזאת שהיא למעלה מהתורה. ומה זה להגיד דבר כזה? אין למעלה מהתורה אחי. התורה הכי גבוהה. אין, רבנו זה התורה, אין דבר כזה למעלה מהתורה. רבנו תראה לו זה בשולחן ערוך, התורה זה העיקר. בלי תורה יהודי לא שווה כלום. מה זה דבר שהוא למעלה מהתורה? היינו שהאדם מתפלל על התורה. למד משהו, הוא למד כמה צריך להתחזק, כמה אין ייאוש בעולם כלל. עכשיו מה הוא עושה? הוא הולך להשם ומתפלל איך לקיים את זה, זה תפילה למעלה מהתורה. זה נקרא תשובה מאהבה שמתהפכים לו עוונות לזכויות. ועל כן מי שרוצה לשוב להשם יתברך, באמת עיקר התשובה שלמה היא על ידי תפילה. תשובה שלמה. דיינו שיתפלל תמיד להשם יתברך שרחם עליו מעתה והצילו מעוונות, מעכשיו. כי באמת כל אדם הוא בסכנה גדולה ועצומה בזה העולם. בפרט הבעל תשובה אחי. אתה יודע מה זה סכנה? תן לי להרגיש. אדם באים לו למוח נשמות טהורות, תראו מה קוראים בבתי ישראל, השם ישמור היום. כמה בתים מתפרקים, אנשים מסכנים שומרים תורה ומצוות. למה בן אדם קצת בא לו שיגעונות? מי אנחנו? פתאום באים לך כמה ניצוצות מהעבר לתקן, פתאום אתה חושב אולי זה הזיווג שלך, אתה נשוי משוגע. ואם אתה לא נשוי, מה אכפת לך? את חוק קשה, קודם כל זה מחשבה רעה, תחליף אותה. אתה יודע כמה אנשים אחי בא להם המחשבות האלה, הרגו להם את הצורה? בא לי מחשבות של שקר עכשיו, בלבולים במוח, כאלה מחשבות. עכשיו זה עיקר התשובה, אומר רבנו הקדוש, שאדם עכשיו צריך לצעוק להשם יתברך, אבא גונבים לי את הלב, אבא גונבים אותי, אבא עושקים לי את המוח, אבא ריבונו של העולם, לוקחים לי את האמונה, תראה אני כל היום חושב שיהיה לי כסף. אני כל היום חושב על כסף. אתה יודע אם תצעק על זה להשם יתברך? אם תצעק על זה להשם יתברך, איך הכלי כזה, שגם שתקבל את כל הכסף בעולם, אתה תהיה איש כשר. יש כאלה ברחו מהשם, אתה יודע, כאילו, אתה יודע פה, הוא לא מבין בכלכלה. יש קאוצ'רים, אחי, קיצורי דרך, אחי. סדר לך את העניינים, אחי. פעם אחת שמעתי, לא צריך לתרם הודעה, סרטון. אם אתה מרוויח 18, לא נורא, אחי. אפשר לסדר את זה. אחי, מה 18? כאילו, אחי. כאילו, אתה רציני? זה משכורת של שנה. אבל אדם הכי חיים לעצמו, עכשיו מה הוא עושה? זה הקליפה של המלאק, זה שבכל העצם מראים לו שהוא מסכן, עוד לא התחיל, וזה שבכלל לא הגיע לזה, בכלל גומרים עליו, זה כל זה המלאק על הסרטונים האלה, תיזהרו. יודעת שבן אדם בעולם הזה 70 שנה, יכולים לעבוד עליו עכשיו כל הולך כסף נשמה, תאורה כיסופים להשם יתברך, שהשם יתברך לי שתהיה עשיר, אתה תהיה עשיר, נשמה לא עשור לאף אחד כלום. כלום לא עשור לאף אחד. רבנו אמר, אדם מבלה את חייו בעולם הזה בין עם ממון בין בלי ממון, הכל בשווה והכל אחיזת עיניים ממש, זה הכל אחיזת עיניים כישוף, כאילו. פעם אחד היה איזה רב אחד, היה גר באיפה קבר שמעון הצדיק, לפני איזה 60 שנה. הרב הזה מספר, הוא יצא יום שלג מהבית, הרב הזה, אומר הוא הלך, היה לו נהג, לקח אותו עם האוטו שלגים, פתאום הוא שומע, יוצא מהאוטו, שומע צעקות מהקבר של שמעון הצדיק. די, לא רוצה, תעזוב אותי, איי! הוא אמר וואי, רוצחים מישהו, אמר לו לנהג, סמר לשם, יהודי בצרה, שלג. הוא הולך מגיע לשם אותו רב, הוא רואה הכל שלג, ובכלל הדלתות של הציון סגור, הוא רואה לשם, הוא יושב יהודי על הרצפה וצועק, עזוב אותי, לא רוצה, די כבר, קח אותו ממני, צעקות אימים. הרב הזה רואה אותו בלי מעיל בכלל, כולו רטוב, אבא, 2 בלילה. הוא בא מרים לראות מי זה, הוא רואה את רבי שמואל שפירא, מאנש.
הוא תופס אותו, בכלל לא ראה אותו, עזב אותי, קח אותו ממני, הציל אותי אבא, הציל אותי אבא. הוא זרק מהבושה הרב וזרק את המעיל שלו והלך. אתה יודע מה זה צעקות כאלה לשם? זה עיקר הגאולה, אחי יקר. אם אדם לא יצעק לשם יתברך, מי יגאל לו את הנפש? יצעק! מחשבות, בלבולים, מרבי נתן. שימו לב, בפרט הבעל תשובה שכבר נכשל מה שנכשל, איך יזכה לשוב? כי בכל יום מצרו של אדם מתגבר עליו, כמו שאמרו רבותינו זה על כל מה שאדם רוצה להתגבר על הבעל דבר הוא מתגבר עליו ביותר, כי כל הגדול מחברו מצרו גדול ממנו. כן, כמה שאתה רוצה יותר אתה לא חושב, הוא מסכן היה באוטו, הלך כולה נסע, פתאום הרגיש געגועים לשם יתברך, נתן באוטו איזה צעקה לשם, איזה הרמת עיניים, אבא רחם עליי, בבקשה תעזור לי. עכשיו הוא שכח שהוא דיבר עם השם, פתאום בא אליו היצרה עם מקלות, הוא לא מבין למה. נשמה טהורה וקדושה אחי יקר אהוב ליבי, אל תבהל. אומר רבן שם טוב הקדוש על הגמרא, אם ראית תלמיד חכם שעשה עבירה אל תערער אחריו ביום שמא עשה תשובה. אומרת הגמרא שמא עשה תשובה כסל כדעתך, תלמיד חכם בוודאי עשה תשובה. אז מפרש הבעל שם טוב, אם ראית תלמיד חכם, תלמיד של החכם, כן, אם ראית אחד באמת שנפל, תראו אותו עם נפילה, אל תערער אחריו, כן, שמא הוא ערער ביום בגלל זה הוא נפל, שמא עשה תשובה. אומר לא, בוודאי עשה תשובה, בגלל שהוא עשה תשובה עכשיו בא לו עבירה, בגלל שהוא עשה תשובה עכשיו בא עליו עם מקלות. מה חשבתם? אז בן אדם מה הולך בלי רבנו? נו כך, איפה יש דיבורים כאלה בעולם? מי כאלה באמת כזאת? איך נהיה בקיאים? עובדים על אנשים בעיניים, מחילה, מבלים אצטדיונים, הכל טוב, אבל לא מקיימים לבן אדם איך לחזור בתשובה בכלל, איך להביא ניצוצות, איך לחזור באמת לשם. ואם כן איך יזכה לתשובה? אומר רבי נתן, כי תכף שרוצה להתגבר על מה שצריך להתגבר מתגברים עליו יותר. על כן העיקר הוא תפילה והתבודדות, שצריך להרגיל עצמו להתבודד בכל יום ביום בינו לבין קונו, ולהפיל תחינתו לפני השם יתברך המלא רחמים. בכל עת אחי, בכל עת השם מלא רחמים, שיזכה ולשוב בתשובה שלמה באמת. ואפילו אם הוא רואה שאינו פועל בתפילתו כי עדיין מתגברים עליו יותר, שימו לב, הוא רואה שהוא לא פועל, מתגברים עליו יותר כאילו, אף על פי כן יעשה את שלו ויתפלל תמיד להשם יתברך, אולי יחוס אולי רחם. תראה איזה דיבורים. סיפר לי חבר, הוא היום מפיץ דעת רבנו בלי רבים, אבל הוא סיפר לי לפני איזה 30 שנה ככה, שהוא אז בישיבה הם בירושלים הלכו לאסוף צדקות, הם נסעו בדרך לאומן, אז היה שם איזה עשיר גורניק באיזה מדינה שם, עשיר בן 80, אז אמרו לעבור לאסוף כסף לישיבה קצת בדרך וזה, אז שהם באו אליו היה להם ככה את הספר, הוא חיבת את הספר לקוטי הלכות, הוא אמר, אתה יודע, ברסלב, דוח, שאתה יודע, לא נצאים ממנו כלום. אז הוא אמר לו, לאן אתם הולכים? שאל אותם, אמרו לו, רבנו, למה אתם הולכים? רבנו אמר, תיקון הכללי, הוא ימשוך אותו מהפירות, מהגיהנום. הוא אומר לו, נו, מה הבנתם? מה קרה לך? מה זה רבנו? מה זה? הוא אומר, לא הבנתם? בגיהנום יהיה אנשים עם פירות. שכחנו את זה, אה? למה? שלא התחזקו, אומר רבי נתן, שלא התחילו מההתחלה להתקרב לשם יתברך. ואחרי זה הוא אמר לו, מה זה הספר ביד שלך? הוא אומר לו, קוטי הלכות. הוא אומר לו, תן לי רגע. הוא לא הבין. לקח את זה לצד, התחיל לקרוא, איזה 2 דקות, 3. פתאום הוא רואה אותו פורץ בבכייה. מה זה בכי? סתם פתח באמצע. אשתו אומרת, מה קרה? הוא אומר, הכל בסדר, הכל בסדר. מחזיר אותו ספר, הוא אומר לו, דחי, ספר כזה, אין תירוצים בעולם הבא. ישר קלט. אין תירוצים בעולם הבא, רבנו נתנו את השם עד לפנים שלנו. אין ייאוש בעולם, בהתחלה התקרבנו לברסלב, מצווה בשמחה, חשבנו פה זה מועדון חברים, פתאום אתה רואה את העבודות הכי קשות פה. זה רבנו. העבודות הכי קשות הוא עושה מהאנשים שלו. הכי טהורות, הכי קדושות, זך שבאנשיו, הקטן שבאנשיי. עד שמתבודד, מתחיל להתברר בירורים, כן, מתחיל עכשיו לברר, תמיד יהיה לו מהלכים מצב של מלחמות, וכל פעם הוא מביא יותר, כן, הצדיק עם האנשים שלו בונה את כל המשכן בשמיים,
כולם טובים בעולם, כל המצווה היא עולה נשמה טהורה, אבל תדע לך אינו דומה, כתוב היה כמשה את המשכן. שאלו את רבי נתן מי יותר חשוב, אלה בצלאל שבעלה את המשכן, את המזבח ואת המשכן, או הקטן שהביא את הקרשים למשכן למשה. אמר להם הקטן שהביא את הקרשים למשכן יותר חשוב מבצלאל. למה? כי הוא כתוב היה כמשה את המשכן, בטוח שהצדיק מרים עם כל נקודה טובה של אנשים שלו את המשכן, הוא מלא לך את הזכות, את הנקודה הצלחה למעלה ישר. אתה יודע מה זה שאתה עושה איזה דיבור של רבנו להתחיל מההתחלה מלמטה, תן איזה צעקה לשם? אומר כמו שאמרו רבותינו ז"ל, אם רואה אדם שיתפלל ולא נהנה יחזור ויתפלל, כמו שכתוב קבל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וכל זמן תקשיבו טוב נשמות, תחזיקו חזק, וכל זמן שאין האדם חזק בדעתו, חזק בדעתו שמה? שתמיד יקבל השם ויעתיר אליו, אף אם יעבור עליו מה? עדיין אין תשובתו שלמה. אם יש מציאות שיתנו לך איזה סתירה ולא תתפלל השם, אתה עוד לא חזרת בתשובה. אתה מחכה שיעבור לך הרמה של הירידה? לא! אפילו שימו לב, כי מי יודע מה יולד יום? אולי יבוא עליו ניסיון או מכשול, איפה זה כתוב באיזה ספר, תראה לי. או מכשול, ומי יודע אם יעמוד בקשרי המלחמה? אבל אם האדם חזק בדעתו שאפילו אם חס ושלום לא יעמוד בניסיון, תראה איזה דיבור. אפילו אם לא יעמוד בניסיון, חס ושלום. ואפילו אם יהיה איך שיהיה, אף על פי כן יקבל תמיד להשם יתברך, מבחינת הציע שעונקה, אזי הוא בטוח שבוודאי יזכה לתשובה שלמה. כי סוף כל סוף ישוב להשם גם אחר שחזק בדעתו שלא יפול משום דבר שבעולם. כמו שאמרנו פי רבנו הקדוש בעצמו, איזה רבי צדיק שמעולם לא חטא יגיד דבר כזה חבר'ה. תראו מה רבנו אומר בעצמו, כמו שאתם רואים אותי, אומר רבנו, כלומר שאתם יודעים קדושתי הגדולה, שאני צדיק גמור, אף על פי כן אם הייתי עכשיו עובר עבירה גדולה ממש, מי אומר דבר כזה? לא הייתי נופל בדעתי כלל, רק הייתי גשר אחר העבירה כמו קודם, רק אחר כך בשעה שיש לי הייתי עושה יום כיפור. זה רבנו, מעולם לא חטא. איך הוא יכול להגיד דבר כזה? רבנו מעולם לא חטא. כתוב שהוא אחרי שאשתו נפטרה עם האישה השנייה שהוא בא להתחתן איתה, כתוב שרבנו אמר לשם, אמר תביאו מניין. באו 10, עכשיו באו 10, אז רבנו התכוון ש10 איתו, אבל כוונה אמר 10, ואז רבנו איך שבאו 10 אמר לאחד אתה צא החוצה, ואז לא הבינו מה קרה, ואחרי החתונה הוא בא אליו, אז הוא אמר להם רבנו דעו לכם שכתוב שביום שאדם מתחתן נמחלים לו כל עוונותיו, לא היה לי עוון שימחלו לי. ולמה אתה? רבנו אמר לו ולמה דווקא אתה? זה אתה יודע. התחיל לבכות. הרבי שלא עבר מעולם עבירה, הוא אומר לך שאם הייתי עובר את העבירה הכי גדולה לא הייתי נופל בדעתי. אז אתה רואה זה דעת שלמה, כאילו הוא לא מתנתק מהשם שום רגע, אתה מבין? אז רבנו עושה לי קיצור, מביא אותי מפה לשם, אתה מבין? תראה מאיפה מביא אותי, איזה דעת, הוא מכניס לרבנו איזה השגות אלוקות לאנשים שלו, רק נזכה להיות תמימים, כי להיות מחובר לטהור זה לא פשוט חבר'ה, נשמות טהורות. אמרנו כמה פעמים, כתוב המחובר לטהור, טהור. אז אומר רבי שמחה בון פשיסטרא, מה זה אב דינא בלא דינא, בן אדם היה כל החיים שלו מועדון עם עשה שטויות, עכשיו יתחבר לטהור, יהיה טהור? אז הוא אומר כן, אבל להיות מחובר לטהור זה יותר קשה מלהיות טהור. כי למה? נראה אותך מקיים מניוש בעולם כלל, נראה אותך מזירה בשמחה, נראה אותך מתבטל, נכנע לצדיק באמת. רבי נחמן מטולצ'ין יום אחד קם 2 בלילה, אשתו רואה אותו קופץ מהמיטה, אמרת לו מה קרה? אמר לה לא רק יותר. זה דיבור של רבנו, היו קל לאנש. היי, מה זה עכשיו, מה זה ברסלב? מה אנחנו איזה, מה? יש לך רבנו, פתח שיחות הר"ן, נשמה טהורה אם תולו אתה מסכן. קח שיחות הר"ן, שפחי הר"ן, כל החיים שלך, כל שיחה של רבנו זה להיות צדיק גמור. אם אתה משועמם, אתה בבעיה. פתח את השיחות, אם תפקה לשם, שיפתח לך את העיניים. אם פתח האור של רבי, תשמע כרשמה פי רבנו בעצמו. רבנו היה, אמר לרבי נתן, אתה שמח בשבת? בשבת העיקר להיות שמח, אתה שמח בשבת? אמר לו רבנו לפעמים נופל עליי קצת דירה. אמר לו רבנו לא, העיקר להיות שמח בשבת. רבנו מאוד הזהיר לי לשיר בשולחן בשבת. לשיר.
היה במוסקבה, בלפני איזה 80 שנה, היה גזרה. שם היו אסור לבן אדם להכניס אורחים הביתה, את הקליפות האלה. אין להכניס אורחים הביתה. אוי ואבוי, מי להכניס אורח הביתה, תוציא אותו להורג. עכשיו, היה אחד, אתה יודע, יהודי, ושם אחד מהעם היה שריח אותו יהודי אחר. עכשיו זה בעיה, עכשיו אתה מגיע לעבר שבת, סכנת נפשות. עכשיו תאים את השער בשבת, אבל עכשיו יש להם חוק, גם היה חוק אחר. אם רואים שיכור ברחוב, אוי ואבוי למי שיגע בו. קודש קודשים. שיכור זה סטלנה, אחי, אתה יודע, סטלנה זה לרוסים, זה האליל שלהם. אם אתה רואה מסטול, אוי ואבוי למי שיגע בו. זה החוק שלהם היה. עכשיו הוא ירח את היהודי הזה, עכשיו החסיד ברסלב, שאומר, הוא רוצה לקיים דברי רבנו. הוא רוצה לשיר, אבל הוא לא יכול לשיר, למה אם הוא ישיר השכנים ישמעו ישר מלשינים. מה הוא עושה? לקח בקבוק וודקה, ירד למטה, שיחק אותה מסטול והתחיל לשיר לה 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 ליי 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 וכבר שורטב, הוא עושה, ואף אחד לא מדבר, צורק להם 2 בלילה שירים, אסור לגעת בו, סטול מת אחי. אנשים מסרות, זה תמימות אחי היקר, למסור את הנפש לקיים דיבור של רבנו. ככה אדם צריך לקיים כמו שהוא עשה את זה, אין ייאוש בעולם כלל. בדיוק. אין אחי. אין ייאוש בעולם כלל. תפילה, התבודדות, אין, לא נותנים לי, משטרה, קשה לי, אין לי דיבורים, אין תירוצים. רבנו על הכל אמר אפשר, אין רק כך ולא אחרת, אבל התבודדות רבנו לא ויתר לאף אחד כלום. רבנו אמר אתה לא יכול להתבודד, אין בעיה, תגיד לשם שאין לך דיבורים, כבר אתה מתבודד. אתה לא יכול להתבודד, פתח את הספר שהוא שאתה לומד, דבר עם השם. מתחת לשמיכה אמר רבנו. שימו לב בכל זמן שאין האדם חזק בדעתו, שתמיד יקבל השם ועתיר אליו. כן, ועל כן אומר רבי נתן, שימו לב, על כן גאולה ראשונה אחרי הפסק, אבל גאולה האחרונה לא אחרי הפסק, כי גאולה ראשונה היא בחינת תורה. תקשיבו טוב חבר'ה, תחזיקו חזק, כי אז יצטרכו ישראל לקבל את התורה. גאולה האחרונה היא תפילה. רבי נתן מגלה לנו פה סוד גדול, אם אדם יש לו, אומר רבי נתן, רק תורה לבד זה לא מספיק. אם אין לך תפילה אתה לא תיגאל. אומר למה? כי עיקר כלי זנו של משיח הוא תפילה, כי ביתי בתפילה. כי אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה לעמוד נגד הבעל דבר, כי אם על ידי תפילה, שעל ידי זה זוכים לכל העצות, לכל אופני הישועות, לזכות לצאת מגלות נפשו ולהתקרב אליו יתברך. וזה שאמר דוד המלך עליו השלום, תחת אהבתי ישטנוני. מה זה תחת אהבתי ישטנוני? אומר דוד המלך, כמה שאני אוהב אותך יותר, באים עליי יותר. תחת אהבתי ישטנוני. ואיפה התשובה? אחרי זה, ואני תפילה. איזה דיבור. כמה שאני אוהב את השם יותר, באים עליי יותר. מה התשובה לזה? תפילה. רבנו הקדוש אמר, סיפר מעשה. אמר שהיה חסיד אחד, תקשיבו טוב, החסיד הזה הוא היה עני מרוד באיזה עיירה, ויום אחד הגיע לעיירה שלהם חוזה בכוכבים גוי, והחוזה בכוכבים, כל מי שהולך אליו ואומר לו מה אתה המזל שלך. אז יום אחד אשתו אמרה לו, ראתה קצת, אתה יודע, קשה עם הילדות, לחתן אותה ואין כלום. אמרה לו, מה אכפת לך? לך אליו. כל החס ושלום, נראה לך? הלך אליו? לך אליו, אולי יגיד לך מה המזל שלך, חוזה בכוכבים. אז אומר רבנו, הוא לא רצה ורצה, הוא לא רצה ורצה, ובסוף הוא הלך. ואז הוא נכנס לחוזה בכוכבים, מסתכל עליו החוזה בכוכבים, ואומר לו, אתה המזל שלך, שתהיה גנב. אם תהיה גנב, תהיה מה זה עשיר. הוא נתן לו דחקה, צחק והלך. הוא לא סיפר לאשתו כלום. הוא ישב בשבת, בערב שבת, הוא נזכר כמו הוא אמר לו, פתאום הוא התחיל לצחוק בשולחן. אז אשתו אמרה לו, נו מה אתה צוחק? לא צוחק. אז הוא לא רצה ורצה, הוא לא רצה ורצה, בסוף הוא אמר לה. הוא אמר לשמי, הוא אמר לי שאני אהיה גנב. היא אמרת לו, על גופתי המתה, אני אמות ברעב, לא תהיה גנב. אבל יום אחד המצב היה קשה, זרקה לו מילה, לא אכפת לי שתהיה גנב. ככה מתחיל אחי הכל בחיים. כן,
אז אמר לו מה? פעם אחת תחזיר. הוא לא רצה ורצה, הוא לא רצה ורצה, ובסוף הוא הלך. הוא הלך, הגיע לחנות הראשונה 2 בלילה, באמת רק שם את היד על הידית, טק, נפתח לו הדלת. בא לקופה, קוד, עושה ככה ככה, נפתח לו הקופה. לוקח רק 200. אין, אני אחזיר וזה. קרה כל שבוע, לא רצה ורצה, הולך לוקח 200, חוזר עד שנהיה בלגן בשכונה של החיים, כל אחד הרגיש, כל אחד נעלם לו מהקופה 200. שמעו את זה השודדים, הגנבים של השכונה. אמרו, מי זה הגנוב הזה? אנחנו שנתיים לא צריכים לעשות פה מכה אחת, זה בא, לוקח 200 והולך. אנחנו צריכים ללמד אותו לגנוב. עשו עליו אמבוש בלילה בשקט, חיכו לו בפינה. חיכו לו בפינה, איך שהוא בא, תפסו אותו. אמרו לו, תגיד לי אם אתה מסתכל של 200 שקל, בוא, יש לנו משהו רציני. נעשה מכה רצינית ותהיה מסודר אתה והילדים שלך עד עולם. אמר, תשמעו, אני לא גנב. אמרו לו, גם אנחנו לא גנבים. כן? אז אמרו לו, תשמע, המלך יש לו חליפה יפה, מלא יהלומים, זהב. אם אנחנו לוקחים את המיל של המלך, סודרים, כל אבן, 5 מיליון. הוא לא רצה ורצה, הוא לא רצה ורצה, בסוף אמר בסדר. אמר מי יעלה? למלך. אתה יודע מה זה כנס למלך? לארמון, דרך החלון? אמרו לו רק אתה יודע, אתה מלומד בניסים. טוב, הוא עלה, הוא רואה את המלך יושב, מנמנם ומספר סיפורים של המלך, ספר לו סיפור. טק טק טק, שלף את המעיל, ירד למטה, אמר להם רגע, אני לוקח, לא מתחלק 3, חצי אני ואתם תחלקים בחצי, אני עשיתי את כל העבודה. אמרו לו לא, אמרו לו ויכוחים למטה, בלגן, אמרו לו מי פסוק, צריך לבורר פה, אמרו לו רק המלך. אמר למלך, אותה תלך למלך, הוא לא רצה ורצה, עלה למעלה בחזרה, הוא רואה כבר שם, מספר סיפורים גם נרדם. והמלך יושן, הוא בא לקח את המיטה של המלך בשקט, הזיז אותה לחדר השני, ומעיר את המלך, ככה אמרו לו המלך באוזן, שומע? איזה סיפור? אמרו לו כן, מה? אמרו לו שמע סיפור, 3 גנבים הלכו, אחד עלה למעלה, לקח למלך את הבגדים, הם רבים איתו למטה. אמרו לו תגיד לי המלך, מי צריך לקחת יותר? אמרו לו הוא חצי. אמרו לו המלך לילה טוב, טיפ, הלך. המלך קם בבוקר, אין לו בגדים, תפס אותם, מספר סיפורים, רצה להרוג אותו, חניקות, כלום. היום הוא נתלה, אמר לו נשבע לך המלך, נראה לי זה דבר כזה. אמר להם אז מי זה עשה את זה? יענו גם שאל אותי? זה לא ראיתי מעולם. אמר המלך, תעשו קרוז, שמי שיבוא ויגלה לי, מבטיח לו אני לא עושה לו כלום. שהוא עשה את זה. כל יום הוא הולך בשוק, הוא רואה את הקרוז, והוא לא רוצה ורוצה. ובסוף הוא הלך, הוא בא למלך, אמר לו המלך זה אני. אמר לו תן לי נשיקה. מה אתה תותח? גם שאלת אותי? אבל אני המילה שלי עומדת, מחו לך. באו השרים של המלך, אמרו לו מלך שמחל על כבודו, כבודו אינו מחול. אנחנו מבקשים את הכבוד שלך. דנו אותו לתלייה. לוקחים אותו על הסוס של התלייה, סוס שחור, שק על הראש, חבל בגרון, ואז מי בא אליו לשם? החוזה בכוכבים, שאמר לו שהמזל שלך שתהיה גנב, זה היה הסמ"ם בעצמו, ואז החוזה בכוכבים מוריד לו את השק מלא נעליים קרועות. הוא אומר לו תדע לך, את כל הנעליים האלה קראתי עד שהבאתי אותך לפה. רבנו מגלה ואומר מה זה נע, זה תפילה. שהאדם מרגיש שהוא לא רוצה ורוצה, תתפלל השם. לך תצעק על זה, תפסיק לחיות אם לא רוצה כל הזמן. שהלא רוצה והרוצה שלך מבלבלים אותך, תלך, תצעק לשם, אם לא לקחו לך טענה, עוד נעל קראו לך. אתה לא יודע לאן זה מגיע הדברים האלה, אחי. לא רוצה ורוצה. מה זה לא רוצה? לך לשם, ריבונו של עולם, תראה איזה מחשבות יש לי. אם אדם לא יגיד את זה לשם נשמות, מה שאומר לכם עכשיו זה הדיבורים שנותנים לבן אדם, יראת השם, מי תעשיר. תראו מה זה כל זמן של אדם זוכר, אומר רבי נתן. תראו זה יופי.
כל זמן שאין אדם זוכר תפילה, עדיין אין לו מקום לשם, ואפילו אם הוא עוסק בתורה, עדיין אינו בטוח שישאר קיים על מעמדו. כי מי יודע מה יעבור עליו, כמו שראינו כמה בני אדם שעסקו בתורה בהתמדה גדולה כמה שנים, שמענו בדור הזה מלא סיפורים, ואחר כך נפלו מאוד. מישהו יכול להסביר לך חוץ מרבי נתן את הדבר הזה בכלל? והתרחקו מן התורה לגמרי, בפרט שיש אנשים הרבה שנפלו מהשבות, שנפלו לעבירות גדולות ממש, רחמנא ליצלן, ומשוקעים באבן מצולע ביתית היבן. על כן עיקר המקום והמעמד היא קדושה ותפילה. למה אנשים לא למדו את עבודת רבנו? הוא הולך לפתוח את השקרים שלו, הוא חושב עכשיו שכולם כמוהו. אדם יש לו זוהמה במוח, הוא לומד תורה, מתחיל להרגיש תינופת, עכשיו הוא לא הולך לספר את זה לשם, לא פותח את זה לשם יתברך, אז יש לו רוצה ולא רוצה כל היום. אז כבר מה קורה? אומר רבנו, כן, תקשיבו טוב, תורה ל"א, אומר רבנו, נקודות הכסף, התורה יש בה סם חיים וסם המוות. בתורה יש סם מוות ויש סם חיים. מה מלמדים אותם שם בזה? מי זה סם המוות? זה שנהיה עורך דין. לא נכון אחי, סם המוות זה יכול לשתיהם, לומדים תורה, זה חי בשקר וזה עולה. אומר רבנו, מה, איך אתה זוכה שהתורה נהיית לך סם חיים? אתה יודע מה זה סם חיים של התורה? נשמה טהורה וקדושה, אחי יקר אהובי. איך זוכים שהתורה נהיית סם חיים? אם היו מלמדים את זה בישיבות, מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, אני אומר לכם, לא יהיו נפילות כאלה לילדים. למה אין דת של רבנו? מה זה סם חיים? אומר רבנו, נקודות הכסף, לפי הכיסופים שיש לך געגועים. אדם שיש לו כיסופים לא טובים, שומע? והוא הולך ולומד עם זה תורה, התורה מצטיירת לו כמו הכיסופים שלו, היא תעזור לך להיות שקרן. אבל אם אדם יש לו רצונות טובים, עובר עליו מה שעובר עליו עכשיו, הוא באמת רוצה לצאת מהשקרים שלו, והוא אומר להשם אבא רחם עליי, אבא זכני באמת לצאת מהקינה, תראה איך אני מסתכל על השכן שלי, ריבונו של העולם, זה נראה לך הגיוני? תעזור לי, אני לא רוצה את זה. אל תפחד אחי יקר אהובי, אמרת את זה לשם? אל תדאג. וואו, מה השם יעשה עם זה? עכשיו, ברגע שאתה מתחיל לרצות את האמת, אומר רבנו, עכשיו התורה שאתה לומד, סבא חיים, כל העולמות, אומר בתורה יבקשו, התורה בעצמה מבקשת שהוא ילמד אותה. היא מתחננת להשם, שהבן אדם הזה ילמד אותי, אבל יהיה לו כאלה מניעות ללמוד אותה, אחד כזה, אתה יודע למה? למה המניעות בעצמו, מה נותנים המניעות? רבנו אומר, מניעות מביאים חשק, וכמה שיש לך חשק יותר, אתה עובר לרצון יותר, אז כל מניעות שיש לך, ואתה ממשיך ללמוד עם מניעה, ועוד טיפה, כל זה הופך לסם חיים, אחי יקר אהוב ליבי. על כן, שימו לב, כי לפעמים נופל האדם לירידה עמוקה ששמשו מעמד, בפרט בדורות הללו, שרבים מישראל נפלו מאוד לשם בעיניהם לאחר ייאוש, ועליהם מתנבא דוד המלך. דוד המלך ראה את הנפילות שלנו בדור הזה חבר'ה. אומר דוד המלך, טבעתי באבן מה עומד, באבן מצולע ואין מה עומד. טבעתי באבן מצולע, רש"י אומר מה זה אבן מצולע? אבן מצולע ושיבולת שטפתי, שיבולת, אבן מצולע זה מים עמוקים, שיבולת זה זרמים. לפעמים אתה נמצא באיזה 5 מטר עומק ואין לך כוח לשחות, מה אתה מחפש? לשים משהו, איזה סלע, לשים את הרגל. אומר דוד המלך, תראו הוא ידע לדבר עם השם, כמה הוא מתגעגע אליו, כמה עובר עליו ברוחניות. טבעתי בורא עולם באבן מצולע, אני מרגיש שאני טובע ואין מה עומד, אין לי איפה לשים את הרגל, אני גזור. תראו מאיזה מקומות באים לשם. למה נהיה משיח בן דוד? כי הוא ידע לפרש את המקום שלו לשם. לא אתן שנת לעיניי, לעפעפי תנומה, עד אמצע מקום לאדוני. איפה מוצאים מקום לשם? בלב שלך. כשאתה הולך לישון עם בלבולים נשמה זה לא טוב. תלך אחרי יקר, תברש את השם, תכניס את השם את הבלבולים שלך ותספר לשם את הבלבולים. דוד המלך אין לו דבדו, אבל מה אומר לשם? עד מתי תשכחני נצח? איזה דיבור מגעיל אחי. ככה מדברים לשם?
יש לך אומץ להגיד לשם ככה? עד מתי תשכחני נצח? מה דוד השם שוכח מישהו? אבל לא! דוד המלך ידע, תלמדו גם אתם חבר'ה. אני מאמין שהכל טוב, אבל עכשיו אני מפריד, עכשיו אני אומר את האמת שלי, מה אני מרגיש לשם. זה התבודדות. זה להפריד! אבא אני מאמין שהכל טוב, אבל אבא אני אוכל את האמת שלי מלא בלבולים ודאגות. אתה משחק את הצדיק גם על השם? כאילו אתה יודע, שעשים אותך איזה גנרל אחי. שחרר אחי, תבוא לו מלמטה, אין כמו שפלות בעולם. בעולם! רבנו היה כל פעם מתחיל מההתחלה, רבי נתן אומר אחרי שגילה סודות כאלה, היינו רואים את הצער שלו על הפנים והיה אומר רבנו, שאלה מה שכל פעם אני פותח את הפה, אני עולה למקום שאף בריאה לא הייתה ולא תהיה עד ביאת משיח. פתאום רואה את רבנו בצער, איך זוכים להיות יהודי? אומר לו רבנו, רבי נתן מתחיל מההתחלה לגמרי, מה זה איך זוכים להיות יהודי? הוא היה מוריד עצמו, נתק את המחשבה שלו להציל נפשות כמונו אחי. תנו יד, זה רבי. כן, כי התפילה נקראת, אומר רבנו, שימו לב, מה זה טבעתי באבן מצלו ואין מה עומד? אז רגע, אם הוא אמר את זה לשם, איך זה יכול להיות שהוא נשאר חי דוד המלך? איך הוא נהיה דוד המלך? איך הוא המשיך לחיות? אביב, איך? טבעתי באבן מצל מה עומד, איך זה? בגלל שהוא אמר את זה לשם, זה בעצמו המעמד שלו היה. אומר רבי נתן, הדיבור עם השם התפילה היא העמידה שלך. על כן נקראת תפילת 18 תפילת העם היא, כי רק תפילה מעמידה את האדם. הבנת? רק תפילה. דיבורים עם השם ידבר. פעם רב אברום בר נחמן היה בתחנת רכבת עם רב יצחק בבנדר. אז הוא אומר, הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, אז הוא אומר לי רב אברום בר נחמן, הוא אומר לו, למה אתה שותק? הפה של האדם זה כמו תחנת קמח. כל הזמן צריכה לעבוד, תדבר עם השם. תחנת קמח מפסיקה לעבוד, מה נהיה? בצק, טק, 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 הלך המכונה. דבר עם השם, מה אתה שותק, מה אתה בוהה? עוד לקחו לכולם אחי את הכל, נתנו לנו כאילו יכול. אומר רבי, אומר שלמה המלך במשלי, לא תשבע עין מראות, ולא תמלא האוזן משמוע אחי. העין של האדם תמיד לא תשבע לראות. נתנו לנו מכשירים היום כל אחד, עכשיו כל שניה שולחים לו איזה משהו. עכשיו זה הפננה שלו. יש לו מה לפתוח עוד מעט. תמיד לראות כאילו. לא תשבע עין מראות, אומר שלו דחה, יש לך בחיים לא תשבע מראות. בחיים! בחיים! אתה יכול 1,000,000 שנה לזדבדב ולא תשבע, כלום אין מה לראות, אף אחד רוצה לראות, אתה תעצור, אחי, זה שקר. פעם היה רבי יהושע, והיה איזה מלך רומא, מלך רומי, אמר לו, המלך רומי זה היה לו מלא ארמונות, מלא חדרים של זהב, הוא היה חולה ממון, אבל לא אוהב את רבי יהושע. הוא אמר לו, שמע, תעשה לי טובה, הוא אמר לרבי יהושע, אם תיפטר לפניי מהעולם, תעשה, בוא נחצייה, תן לי מתנה מגן עדן, איזה משהו יקר אבל. אמר לו, מילה שלי עליי. עליי. רבי יהושע נפטר, יום אחד המלך מטייל בגינה שלו, באוצרות, פתאום הוא רואה, נופל מהשמיים משהו, בם! הוא מסתכל, הוא רואה עיגול, דבר כזה, כמו איזה יעלום, הוא אומר, וואי, הנה הוא שלח לי. מה הוא רואה פתאום? מראים את זה? גלגל של עין, של בן אדם. אמר, רבי יהושע לא פראייר. אם הוא שלח לי את זה משהו חבל הזמן. הוא בא שם את זה על המשקולת של הזהב שלו, כל הזהב שלו, העין שוקלת יותר. הביא את כל החכמים, משקל סגולי, עניינים, אף אחד לא, כלום, לא יודעים כלום, כלום, לא יודעים כלום. עד שהוא קרא לחכמים היהודים, אמרו לו, מה הוא הביא לי? מה הוא הביא לי? אמרו לו, בוא תראה מה הוא הביא לך. לקחו חול, שמו על העין, כל העין ירדה על המשקל. הוא אמר לך, הוא הביא לך מתנה מהגן עדן, שידע שהעין של הבן אדם בחיים לא שבעה, עד שלא שים עליה חולות בקבר. אז תתחיל לסגור אותה, אחי! ולא תמלא האוזן משמוע. בגלל זה אדם צריך לשמוע דברים קדושים. אומר רבי נתן, אנחנו אומרים כל יום, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אומר רבי נתן, למה צריך להגיד שמע ישראל? תגיד השם אלוקינו, השם אחד, בעיקר זה האיחוד, נכון? למה שמע ישראל? למה צריך להגיד שמע ישראל? אלא אומר רבי נתן, שהאדם רוצה להגיד, קוראים עכשיו כולם יושבים, לומדים, אתה יודע, כולל. כולם יושבים עכשיו מרוכזים, הוא לא מדבר עם אף אחד, פתאום בא מישהו אומר, וואלה, שמעת מה קרה? פתאום כולם, מה קרה אחי? כולם לא לומדים. אומר רבי נתן, תדע לך, שאתה אומר שמע ישראל, למי אתה אומר? אתה אומר לעצמך, שומע? שומע? שמע ישראל, יהודי תשמע. שמע מחדש, השם אלוקינו, השם אחד. אתה יודע איזה חידוש זה?
ככה תגיד שמע ישראל. ככה תגיד שמע ישראל. השם אלוקינו, השם זה הוויה, איפה הגילוי, ואלוקינו איפה הדינים, העלמות, זה הכל השם אחד, זה הכל רחמים. רק אתה מחליף. על כן מי שרוצה, אומר רבי נתן, להיות איש ישראלי באמת צריך שיחות בשניהם תורה ותפילה, כי שניהם כאחד טובים, כן, שימו לב נשמות טהורות. אומר וזה כתוב יש הלכה שאומרת אין הונאה בקרקעות, קרקעות אי אפשר להונות אותם, אי אפשר להונות קרקע, אין לה מחיר, רואים היום מה זה קרקעות, כל קרקע כמה עולה, אי אפשר לגנוב בקרקעות, קרקע זה כל, אומר רבי מה זה קרקעות? כן, כי אין הונאה בעולם גדולה, כמו ההונאה העבודה בעיניים של מי של היצר הרע, שמענה ומטה את האדם להחליף עולם עומד בעולם עובר, חס ושלום, מענה ובתו כמה מיני רמאות וממיעות ובלבולים וכמה מיני הונאות וטעויות בלי שיעור בערך כדי ללמוד דרך חיים וחיים נצחיים, חיים טובים, בחיים ארוכים, בחיים אמיתיים אחי, חיים אמיתיים. תראה מה העולם הזה, כולנו משוקים, כל אחד משוקע, חושב עכשיו, אתה יודע, תראה מה זה רבי נתן, רבי נתן אמר אפילו כמו שאומרים העולם, אין עולם הזה הרי, אבל אם יש תאוות ניאוף בעולם, תראה איזה דיבור, אם יש תאוות ניאוף בעולם, איך אפשר שאדם יהיה לו אפילו את העולם הזה, רבי נתן אומר, כי תאוות ניאוף לוקחת לבן אדם את כל הטוב האמיתי אפילו של העולם הזה, גם גשמיות לוקחת לו. אנשים נראה להם כאילו בלי זה אין כלום, אומר נתן עם זה אין כלום. זה ככה חוקים מהאמת הזאת, עם זה אין כלום. אתה תראה את השמיים, אתה לא תהנה מהם אחי. ניאוף, אתה תראה את השמיים, כלום, לא כיף לך. כלום, תראה ציפורים, שום דבר. אכזריות יחס בלב של הבן אדם. מי יכול לתקן לנו את זה? דווקא שמתגבר על הבן אדם מה שמתגבר. כי רבנו אומר השם יתברך, כבר הקדים הכל. כי עמלק איך השם יכול להחריב אותו מזמן, אבל יש בו ניצוץ קדושה. ומתי אתה יכול להוציא ניצוץ קדושה מעמלק? דווקא שהוא מתגבר עליך. ורבי נתן לקח נשמה שחוץ ועם מתחת כיסא הכבוד, מקום שאין שיעור בחקר לגדולה של נשמה שלך, והשם מוריד אותה בעולם הזה פעמיים דרך השתן. למה? ועוד צירים, נידה, דם, אחרי זה שהוא נולד, תראה כמה כובשים כאן נשמה, דווקא מלכלכים אותה בשמיים, תקשיבו טוב, אחרי זה, נולד לך ילד, עורלה, אבא תן לי לא גדול את העורלה כבר, לא, 8 ימים. 8 ימים! למה? שהוא יתגבר עליו העולה, כן. כי הנשמה היא כל כך גדולה, אם היית יודעת את הנשמה שלך, איזה כוח יש לה, דווקא שמתגבר על הערה, היא יכולה להוציא עכשיו את כל הניצוצות משם. הבנתם? זה חידוש. דווקא שהערה מתגבר על בן אדם, דווקא זה הזמן עכשיו להביא את החטופים משם שלך. איך? על ידי תפילה, צעקה, רצונות, כיסופים, געגועים להשם יתברך. ואז זה חבר'ה נשמות טהורות, אל תחכה שיכאב לך. אדם צריך ללכת שיהיה לו זמן קבוע ביום, לדבר עם השם יתברך. זמן קבוע ביום, להתבודד. תגיד לאישה, אני הולך לשפוך את הזבל. זבל ראשי תיבות, זמן ביום להתבודד. שפוך את הזבל. אפילו בלי דיבורים אומר רבנו. אל תדבר שום דיבור, כבר נעשה מה שנעשה. אל תנסה לדבר. ואם המניעה של בן אדם הוא לא מתבונן למה כי הוא רוצה לדבר. מי אמר? השם עכשיו רוצה לשתוק. הבן אמר כבר שהוא שותק נעשה מה שנעשה. געגועים לשם, תמתין. יראו שאתה בא בביזיונות פעם, פעמיים, 3, יפתחו לך פתאום את האור האלוקים מהשמיים מהפה לעליון. אין לך דיבורים, אתה לא תאמין שאתה מדבר אותם בכלל. אתה לא תאמין שיוצא מהפה שלך דיבורים כאלה. למה? כי המתנת על השם. ואז זה רבנו אומר בתורה הזאת הבא לתאר, מסייעים בידו, אומרים לו אמתן. מה זה תשובה? אומר רבנו תשובה שאדם עושה תשובה עולה לכתר. מה זה כתר? זה המקום הכי גבוה. מה זה כתר? אני זמין למוות. אני זמין להיות. מה זה זמין להיות? אמתן. כתר לי זעיר והדבקה. שאומרים אדם מגיע לכתר המקום הכי גבוה. מה הוא מקבל? המתנה עכשיו מניעה. עכשיו המתנות. ועוד געגועים וכיסופים להשם יתברך נשמה טהורה. אומר רבי נתן. תראו איזה יופי חבר'ה. היינו כשזורי תפילה, היינו שאדם חזק בזדתו שאתה מתפלל השם יתברך קרבו לעבודתו באמת איך שיהיה. אני תמיד האחל הזה בוודאי לא אוכל היצר הרע לעונתו, יש לך הבטחה אומר רבי נתן בוודאי אם אדם מתפלל תמיד לשם היצר הרע לא יכול לעבוד עליך לעולמים. רבי נתן שרבנו גילה לו את הסוד של התבודדות, למה קרא לרבי נתן?
הוא רצה לרוץ ולצעוק ברחובות. רבי נתן אמר, זהו, נגמר לי הצרות בחיים. מעכשיו אני יכול לספר להשם כל מה שהצרה עושה לי. ואנחנו התרגלנו, דיבורים, כאילו דיבורים. רבי נתן קיבל את זה בפליאה אדירה, אמר מה אפשר להגיד לשם הכל. אנחנו רק נולדנו לדור הזה. כאילו אתה יודע, אז שום דבר. רבי פנחס מקוריץ שהבעל שם טוב אמר, שומע, הוא שמע חידוש, הוא כמעט מת מההתלהבות. הוא שמע שהבעל שם טוב אמר שאפשר לבקש מהשם על אמונה. הוא כמעט מת. מה? זהו! מרוב השמחה שהייתה לו, הוא כמעט מת מהשמחה. אנחנו כבר התרגלנו, מדברים על אמונה, אפשר לדבר עם השם. מה זה קטן בעיניך אהובי, אתה יודע מה זה לדבר עם השם? אנחנו כל יום בערבית, במצרים גאלתנו לחירות עולם. זאת אומרת רבי נתן, מה זה חירות עולם? איזה חירות עולם? וואחד גלות אנחנו. וכל אנחנו אומרים את זה, לא יודעים מה אנחנו אומרים בכלל. מצרים גאלתנו, אומר רבי נתן, דע לך שהיינו במצרים עם ישראל, אפילו הדיבור היה בגלות. אף אחד לא יוכל להגיד לשם אבא. אומר משה רבנו צריך לדבר עם השם, ויצא משה בצאתית העיר אשא את כפיי, צריך לצאת ממצרים. אומר יצאנו מצרים, הדיבור יצא מהגלות. אתה יכול לדבר עם השם, אתה יכול לנצח את המלחמה, אומר רבי נתן. בגלל זה דוד המלך אמר, למה נצח מזמור דוד לנצח לילד השחר, אלי למה עזבתני? למה נצח? למה לנצח? ומחזק עצמו לנצח, דוד המלך מגלה לנו כל הניצחונות שניצחתי, זה רק עם הדיבור. רק עם הדיבור ניצחתי את הכל. אם אדם ידבר עם השם לא צריך לדבר עם אנשים. גם בבית. דבר עם השם, שתף אותו, לצעוק על זה, פתאום בן אדם מתחיל להיות זך, הכנסת את זה, כל המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו אחי. איזה פרנסה? הנשמה והגוף ביחד. שתף את השם במה שאני עובר. ככה עבדו על כולם, כאילו אתה מבין, שים את השם פה ואתה תעשה את זה, השם בית כנסת, תבוא תפלל לזה, רק תגיד מה בסידור, לא. רבנו אמר על התבודדות חבר נשמות טהורות. רבנו אמר על התבודדות זה נתיב לידועית. אין ליצר הרע רשות לשמוע מה שיהודי אומר בהתבודדות. רבנו אמר שיהודי בא לדבר עם השם, הקדוש ברוך הוא כביכול משליך כל עסקיו ופונה לזה האיש. אין דינים בשמיים, אין גזרות, לא מקובלים ולא כלום, נגמר הכל. לך תתבודד נשמה טהורה, דבר עם השם יתברר, תראה איך השם עוזב הכל בשמיים, בא לשמוע את הילד שלו. אבא, ככה תבוא לירחי, אבא, תראה מי בא. תהיה גבר אחי, תאמין ברבנו, תפסיק עם הענווה החרטות. תראה מי בא, אבא, תראה מי בא. מה קרה אחי? הילד שלך בא אליך, הוא לא ככה, איך תשמח? אבא, באתי מהגן, אבא, תראה מי בא, לא תחבק אותו, נשק אותו. אנחנו, מי הלכנו בשר ודם, מה זה השם? לידו אותו כאילו השם, וואו, הוא חכה לך עם גרזן אחי. כאילו מה, עשית זה, עשית זה. אלה כולם מדברים לשון הרע על השם, הנביא אומר על אלה, יש כאלה, גם התורה שלהם, אומר רבנו, תלמידי חכמים שדים יהודאים. יש תלמיד חכם, שד יהודי. אומר רבנו, ומדברים, מה זה יפה? ואומר, והנביא צועק עליהם, כן, תראו כ"ח, כמוהר"ן, הנביא צועק עליהם, אומר הנביא על אלה, וכי תלו אנשים, אתם עובדים על אנשים, ותלו גם אלוקים, אתם מדברים לשון הרע על בורא עולם? למה אלה שיוצאים מהשיעור שלכם לא עושה להם כלום? הם מבינים בשיעור שאתה צדיק והוא כלום, מסכן. הוא יוצא מהשיעור, וואי איזה דיבורים, איזה דיבורים, אבל מה לי ולשם? אלה מדברים, הם מדברים לשון הרע בלי כוונה על השם, למה הם ציירים לך את השם, איזה רחוק? השם של הרב סאלי והשם של ההוא, אני חולה על כולם, אני רוצה בסוכה את התמונה שלי אחי. שים תמונה שלך בסוכה, יגע, אתה לא מסוגל. זה אתם רואים אותו, זה עובר, זה עובר מעברים. מה קרה נשמה טהורה? כאילו השם רק של הצדיקים, ככה גלבו את כולם, גלבו לכולם את השם יתברך. הנביא צועק עליהם, ואומר הרבי מקומרנה, תקשיבו טוב, אומר הרבי מקומרנה, תלמיד חכם שד יהודי, גם בעל רוח הקודש לא יכול לזהות אותו. בסדר? אנחנו לא יודעים, אז כתוב ככה, המשנה אומרת, מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם? שום מה בין, מה? זה בלעם הרשע. מה זה מה בין?
מה, אומר הבעל שם טוב, רק מהבן, אתה לא יכול אתה לדעת. אתם אותו דבר נראים. מה כן? הוא אומר, תקרב לצדיק ותתפלל הרבה להשם שיציל אותך מהשקר. ומי שיתקרב ויצעק להשם, קרב אותי באמת לאמת, השם יקרב אותו, אחי. השם שומע תפילת כל פה, שום דיבור לא נאבד. כן אומר רבי נתן, שימו לב. ועל זה כתוב בגאולה האחרונה, אין אחרי הפסק. כי תפילה מבחינת גאולה האחרונה, שאין לך הפסק מבחינת צמיחת גאולה לתפילה. כן, אדם יצא מהעולם הזה, ככה משהו יפה. יגיע לעולם הבא, יגיד לו, אתה יודע מה זה, שמחת גאולה לתפילה, אחי? מה זה גאולה לתפילה? אתה יודע, 6 שפתיים תפתח, גאל ישראל, אסור להפסיק בין זה, נכון? זה שמחת גאולה לתפילה. אז יגיד לו, כן, וואלה, כנס, כנס, יופי. הוא רואה פתאום נכנסים לחלות, עולים למעלה, בוא להיכנס, הוא לא פה, אחי, רק מי ששמח גאולה לתפילה. שמחתי. בוא נראה, איך קוראים לך? לך בוא, לך. אבל שמחתי למטה, כן. פה שמחת, האם אימנת שכל הגאולה שלך זה תפילה? ששמחת על כל מיני דברים, האם אימנת בתפילה שלך? אדם, אם אתה רוצה שהשם ישמע אותך, רבי נתן אומר, צריך שיהיה כלי לקבל את התפילה. מה הכלי? כל מידע שהשם אוהב אותך, קודם כל. אומר, כתוב שכל מי שלא כיוון באבות לא יצא, נכון? תמיד שאלת עצמי, מה אני צריך לכוון באבות עכשיו? מה, בחייאת מה? אברהם, אני אכוון? יצחק! מה אני אכוון? תראו מה זה בלי רבנו, בלי רבי נתן, איך אפשר להבין את התורה, אנחנו רוצים להבין לאכול. מה קורה התפילה? אלוקינו ואלוקי אבותינו, קודם כל אלוקינו, אלוקי אברהם. אומר רבי נתן, אם אתה לא מאמין שהאלוהים של אברהם הוא כך אוהב אותך כמו שהוא אוהב את אברהם אבינו, אז לא יצאת ידי חובת התפילה, אין לך כלי לקבל את התפילה שלך. ומי יודע לעשות זה טוב? זה המלך. למה בא רבנו לעולם? המלך מהבוקר מנגן לך במורט, הוא לא שווה, מה קשור? מה זה? אז עשית משהו קטן, מה אתה זה? בסדר, התבודדת, אחי מה, אבל תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה זה, אבל עשית נפלתי, עכשיו אני רץ לשם יתברך, תודה רבה לשם, ברור עולם שגילית לי שאני שקרן. מי שרוצה את האמת לא מפחד ממנה. מי שרוצה את האמת אומר לשם תראה לי את האמת. וזה רבי נתן אומר שהאדם חייב, כתוב לא טוב הבא בהרשעה. יש דבר שנקרא בדין של מעלה, אחי, אדם צריך לספר לשם את השקרים שלו. על כן אומר דוד המלך בתהילים, אל תבוא במשפט את עבדיך. הופה, ואחרי זה שימו לב, לפניך משפטי יצא, תחליט, משפטי יצא, מה אתה רוצה? אלא אומר רבי נתן, דוד אמר לשם, תשפוט אותי אתה. למה? שהאדם, יש לו עכשיו עשה משהו, כל יום יש משפט לבן אדם, הוא לא מספר לשם מה עושה, הוא לא בא לשם. אדם שיש לו משפט בעולם הזה, יש דבר שנקרא דין הרשעה. דין הרשעה, יש כוח לתובע להרשות מישהו, לתבוע ממנו את הממון שאתה חייב לו, כי הוא לא בא למשפט, איפה שהוא נמצא. רבי נתן, ככה זה בשמיים. אדם שלא בא למשפט, יש מלא שלוחים, שולחים דינים, אומר אבל אם, מה זה בהרשעה? אומר הרבה פעמים זה מסוכן, למה? אלה שבאים בהרשעה, אז על ידי זה הדין נהיה אכזרי, זה מה שקורה. אתה לא באים לשם, הדין אכזרי נהיה, השליחים עושים דין אכזרי, אבל אומר רבי נתן שהשם מדבר על השם, אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שיהודי מספר לשם עבירה שהוא עשה עם רשות לבית דין של מה ידון אותו אחרי 120 שנה. אז אומר דוד המלך, לפניך משפטי יצא, שפוט אותי אתה בורא עולם, אבא רחמן שלי. כי השם יכול לבחור לך את כל העוונות, לך זה משהו קטן, ולא רק זה, להפוך את העוונות לזכויות גם, כי באת אליו. אבל אל תבוא משפט את עבדיך. מה זה אתה משפט? עד שאני לא שפטו אותי השליחים שלך. אתה תשפוט אותי. זה דיבורים, זה התבודדות אחי. לפתוח להשם מחדש, אדם שרוצה איש כשר, חייב שיעבור עליו עידנים הרבה, שהוא התחיל לברר את השקר שלו אחי. אל תבהם נשמה טהורה וקדושה. רבנו שאדם מתקרב לצדיק האמת, על ידי זה נפתחים לו העיניים לראות איפה הוא חץ בארבע יסודות. אשמוך מים עפר. כי איך שיהיה כל זמן שהוא מחזק עצמו, תקשיבו טוב. הוא מאמץ ליבו להתפלל עדיין לשם, שישיבו אליו פורץ כפיו לשם יתברך במקום שהוא. אף על פי שעוברים עליו ימים ושנים הרבה בקלקולו, ימים ושנים הרבה בקלקולו. מתפלל השם ועוברים עליו ימים ושנים הרבה בקלקולו. כל אחד לפי עניינו שנתפס בו.
אפילו נתפס במה שנתפס, עדיין יש לו סמיכה ותקווה ומעמד לתפילת תחנונים בקשות, אפילו באבן מצולה ואין מעמד. כן, אומר רבי נתן, שעל ידי שיבתי להשם יתברך תמיד לכיבוי אחר כיבוי, על ידי זה זכיתי שעלה מבור שעון תתאבל, וזה עיקר התפילה החשובה חבר'ה נשמות. אומר רבי נתן, חוד נחלות, כן, וזה בחינת אסתר, אסתר המלכה, כתוב ואהב המלך את אסתר מכל הנשים, כן, אסתר, מי זאת אסתר? אומר רבי נתן, זה התפילה שלך שהיא בהסתרה עכשיו, אתה בהסתרה, אתה מתבייש, כתוב אסתר היא רקרוקת הייתה, בושה, אם אתה בא לשם לך יצרה, מה אתה בא לו? איך אתה נראה אחי? מה אתה בא לשם ככה? תראה, עזוב, תראה מה עשית. רבי נתן אומר, איך נהיית ביישן פתאום? איך לפני העבירה לא התביישת? איך יכול להיות שאתה מתבייש עכשיו? מאיפה נמשך לך הבושה עכשיו? סטרא אחרא. וצריך להתבייש, לא להגיד לשם, הפוך, אם לא תגיד לשם תתבייש, זה שאתה אומר לשם מה שעשית, כן? אז אומרים שהתפילה הזאת נקרא תפילה לעני. אדם עובר עליו מה שעובר עליו, זו תפילה שהיא דווקא מוציאה את כל הניצות מהסטרא אחרא. דווקא כשאדם עובר עליו מה שעובר, בזה כתוב ותילקח אסתר לבית אחשוורוש. פתאום אדם מרגיש שהתפילה שלו נמצאת באחשוורוש, עם אחשוורוש ביחד. משהו, הוא עדיין עבד, תראו זה דיבור. אסתר, כן, מבחינת בושה, כי יודעים שאין ראוי להם להיגאל, וזה בחינת שדדת השרביט זהב, שהמלך מושיט לה את השרביט, כן, וצריך האדם לדע מאוד שכל אחד לפי אחד גלותו בתאוותיו מידותיו הרעים, שזה עיקר הגלות צריך להרבות תפילה מאוד כל ימי חייב לו, אפילו כשרואה שמתפלל הרבה ואינו נהנה, והתאוות והבלבולים מתגברים עליו בכל פעם יותר, אף על פי כן עליתה שתפילותיו ושיחותיו הם לריק, כי שום דיבור לא נאבד ממנו יתברך, רק השם ברוך לוקח כל דיבור ודיבור ועושה איתו מה שעושה, נשמות טהורות וקדושות. מה קרה לכם רב אברום בר נחמן? אומר רבי חיים רוז'ין, הוא שמע אותו מתבודד בציון של רבנו. רב אברום בר נחמן, איזה צדיק הוא היה, אנחנו נבין מה זה קצת אחי, מה זה אנש. רבי אברום בר נחמן הכי יקר, הוא היה 30 שנה בשדות ביערות, הוא לא היה אוכל, היה לו כאבים במעיים, פעם אחד הוא היה חייב לאכול איזה שמנת, למה תפס לו כאב, אז הוא דפק בבית של אחד מאנש. פתחה לו האישה, אמר לה, אני צריך שמנת. עכשיו לא היה לה ילדים 15 שנה. אז היא אומרת לו, אני צריכה ילדים. אז הוא אמר לה, אתה יודע, תגזור. עכשיו אנש לא מתנגח. אז הוא אמר לה, איזה שמנת יקרה. תביא את השמנת, נו שיהיה לך בן, מהדלמה זה בן, זה מילה אחת פשוט של נו שיהיה לך בן, כן? רב אברום בר נחמן, אומר רבי חיים רוז'ין, שמע אותו מתבודד בציון של רבנו, מה הוא אומר? ריבונו של עולם, מאיפה לוקחים אמונה ששום דיבור לא נאבד? מה אתה חושב, רבנו אומר לך דיבור, גמרנו? נגמר, זהו, זה דיבור שאתה צריך להתפלל עליו עכשיו, להאמין בדיבור, איפה? כי בלי אמונה מה אני שווה? אז אומר רבי נתן, איך זה יכול להיות? תקשיבו טוב, למה לא אומרים הלל בפורים? כן, קודם כל נקדים, יש דבר שנקרא קליפת עשיו וקליפת ישמעאל, זה שתי קליפות שהן באים על הלב של הבן אדם. קליפת עשיו אומרת לבן אדם למה צריך להתפלל. לך תראה, בוא נראה לך מלא אנשים מקבלים מה שהם רוצים בלי תפילה, אתה מתפלל לך כלום. אברהם אבינו, 90 שנה, מתפלל לילד, אומר לכל הגויים, אתם כופרים, יש השם, אמרו לו, אתה מחזיק את האמונה, אתה מחליש לנו באמונה. 90 שנה הוא עולה ליער, מתבודד, כלום, תראה אנחנו כמה ילדים. אמר להם אברהם אבינו, אני יהודי, אני לא מאמין בחושים שלי. כשנולד יצחק אבינו, אומרת הגמרא, נהיה כזה אור בעולם, שכולם ידעו שהילדים שלהם קופים. אז דעת בעולם, כן, זבל פרדותיו, תקשיבו טוב, זבל אמרו של העבדים של אבימלך, זבל פרדותיו, הפרדות של יצחק, הזבל שלהם שהם מוציאים, ולא זהבו וכספו של אבימלך. היו לוקחים את הזבל של הפרדות של יצחק קיבל גודל להם בבית, עצים ושפע ועשירות. למה הוא הביא אותו בתפילה, נשמה טהורה? אז אומר עשיו, אומר לך, למה אתה מתפלל? תראה, חזור, בואו נעשה קיצורי דרך, קאוצ'רים, עניינים, נעשה לך זה, יש הרבה דברים, למה עכשיו? פלל. אבל אם כבר התגברת על הקליפה, זה נקרא עורלה, ברית מילה, יש מילה בלב. מה זה מילה? חותכים. מילה, כן, חיתוך ופריאה, חיתוך ופריאה. אז אם התגברת על הקליפה הראשונה שאמר לך עשיו, אל תתפלל, והתחלת להתפלל לשם על כל דבר, על כל דבר מועיל תפילה, אחי.
על כל דבר מועיל תפילה, אומר רבנו. עכשיו, מה זה הקליפה השנייה? היא נקראת קליפת ישמעאל, אומר היא יותר קשה מהראשון. התגברת, קליפת ישמעאל, אומרת לך לפעמים, אומר רבי יתר, ניסה לבן אדם, הוא כבר ניסה לו איזה ישועה, הוא מפסיק להתפלל. אומרת לו ישמעאל, שמע אותך אלה, שחרר, בסדר. הנה תראה, קיבלת פרנסה, תראה, הנה קיבלת אישה, זהו, למה תתפלל? אומר רבי נתן, אם אדם מפסיק להתפלל, הקליפת עשיו חוזר ונאור, ועוד פעם עכשיו מחדש נעלם לו כאילו אף פעם השם לא עזר לו. מכירים את זה? כאילו הוא בא לשם, כאילו אף פעם לא היה לו ישועה. מאיפה זה בא? כי הפסקת לדבר עם השם. על זה אומרת שכתוב שאסתר מלכה אמרה למלך אחשוורוש, המן הרשע, מה הוא עשה? תתלה אותו על העץ. מה אחרי כתוב? ותוסף אסתר ותדבר אל המלך. ממשיכה לדבר עוד פעם. לא, גם את האם המלך טוב, את הסרט בא לתלו על העץ, ואחרי זה אם המלך טוב ייתן את הטבעת למרדכי וכל היהודים וכל מקום שם. למה? מראה לך כתוב שמרדכי הצדיק, המן לוקח אותו, משיב אותו על אחרי הזה, הוא ניצחת, אתה רואה פה, הנה ישועה, יש לישועה לעם ישראל, ישועה לעם ישראל. מרדכי, מי לוקח אותו? המן. זה האיש אשר המלך חפץ ביקרו. גאולה, לא? כתוב איך שהמן, מרדכי יורד מהסוס, כתוב וישוב מרדכי לשקו ותעניתו, אני אקרא אתכם עד הסוף. זה בן אדם. אם עשית רחב אותך, הנה קיבלת, אז טוב, תמשיך להתפלל על עוד דברים. באת לאומן, עכשיו בורא עולם, נו מה? איך אני כן רבנו, איך אני אזכה להתקשר באמת? עוד איך אני אהיה לו לי גאווה. אתה יודע כל העולם של האדם כמה תפילה, ועל כן כתוב נשמות טהורות בקדושות, תראו איזה יופי. כן אומר, למה לא אומרים הלל בפורים? אז אומר באמת, כי עדיין לא נתבטלה מלכות הרשעה. בפורים מה אתה רואה? שעדיין אחשוורוש הוא מלך. ואיך זה גאולה? איך זה גאולה? שעדיין אדם מרגיש שעדיין הוא עבד והיצר הרע שולט עליו, כן? ועדיין הוא באסתר, ואסתר נמצאת אצל אחשוורוש. תראו איזה יופי. גם מה שרצו ולהתחזק לתפילת תמיד לכל ימי ערכת הגלות, שאף על פי שערכתה עבדי אחשוורוש ענן, עדיין אתה מרגיש עבד ליצר הרע. מלכות הרשעה מושלת עלינו כל כך, אף על פי כן אנחנו בטוחים בחסדו ומחזקים עצמנו להתפלל תמיד שיחמרו רחמיו עלינו. זה עיקר ההלל של פורים, וזה שנאמר קריאתה זה הילולה, כי זה עיקר ההערה שממשיכים בפורים. בפורים ממשיכים דעת לכל השנה, מה? לקרוא אל השם קומות נמוכים, כי אתה לא יכול להביא את הגאולה הפרטית שלך רק על ידי שמה, דווקא שתהיה מונח ושאתה מונח ויעבור עליך כאלה מחשבות ובלבולים ותחליף מחשבה. ואם אומר רבי צריך מחשבה, מה זה מחשבה? עיקר עכשיו התיקון של האדם, בא לך מחשבה רעה, תחליף אותה. זה עכשיו עיקר התיקון שלך, זה נקרא התערותא דלתתא מלמטה. האדם מה הוא רוצה לעבוד את השם, להרגיש טוב, בלי מחשבות, קדושות. בא לך עכשיו העבודה שלך זה להחליף מחשבות, תקופה, אחי בחור לך בשמיים, כן, להביא מלמטה את כל הביופים, לנקות. מה אתה עצוב? מה אכפת לך מה? מה אתה רוצה עולם הבא? כל העצבות בא, אומר רבי נתן, מחמת שאדם רוצה שכר. עד שאדם יבין שלא רוצה שכר, כן, כמה צריך האדם לחרוש, משתבח הבורא ויתעלה שמו לעד, חבר'ה נשמות טהורות, שאדם בא לשם דבר מלמטה, אומר רבי נתן, ועל זה נאמר אחי יקרים אהוביי, שאדם בא דווקא מלמטה לשם, כתוב ויואב המלך אחר המלך את אסתר מכל הנשים, אמרו האנש הקדוש ברוך הוא אוהב את העבודה שהיא באסתר, את ההתבודדות יותר מכל התפילות בעולם. ואהב המלך את אסתר מכל הנשים נשמות טהורות וקדושות. זה עיקר. שאדם לפעמים עובד את השם יתברך, אומר רבנו לפעמים היצר הרע, רבנו אומר מה אתה מפחד מגיהנום? מה אתה מפחד? כתוב מה רבנו אמר על עצמו, אמר רבנו וכי, תראו איזה דיבור, איך אני אוהב את הדיבור הזה רבנו הקדוש, אמר השם צדיק, אם השם ישים אותי בגיהנום, רבנו! השם צדיק, אם הוא ישים אותי בגיהנום, הוא יעשה לי משהו רע איתי. השם צדיק! אומר אבל לפעמים צריך לעבוד את השם עם גיהנום, כי אתה תעבור מעברים כאלה בשביל הבירור האמונה, דווקא מלמטה שכאילו עכשיו עמד לך, כן תראה אם ככה אתה תנור שבע, מה אתה עכשיו? אומר הבן זה התיקון של אלישע אחר, אלישע אחר רבו של רבי מאיר בעל הנס, הוא שמע קול, אתה יודע מה זה מהשמיים? שובו בנים שובבים חוץ מאלישע אחר. ככה השם בעצמו אומר לך שאתה לא, זה לא איזה רק אומר מי הוא קליפה, אשר אומר לך אתה גמור. אין. אז אומר רבי נתן מה הטעות של אלישע אחר? הוא אמר עולם הבא אין לי, לפחות נהנה בעולם הזה. רבי נתן אומר הוא לא ידע שאין עולם הזה. תראה מה זה רבי נתן אחי.
כי לפעמים בן אדם נראה לו כביכול עכשיו, ועל זה אמרנו פעם, נסיים בזה בעזרת השם יתברך היקרים, הבעל שם טוב הקדוש והנורא, שהבעל שם טוב הקדוש רצה לנסוע לארץ ישראל ואחיה שלוני רבו, אמר לו אתה לא נוסע, אסור בשמיים, אמרו לך אם אתה נוסע אתה מת. לא, אני רוצה לנסוע. התפרקה הספינה, תחזור חזר לאיסטנבול. חזר לאיסטנבול נשמות טהורות וקדושות הבעל שם טוב הקדוש והנורא. חוזר, הייתה שם איזה אחת, אמרה ערב פסח, הוא והבת שלו ורבי דוד התלמיד שלו, כל מה שהוא רוצה תתנו לו, אל תגידו לו ממי, תנו לו שפע, עגלים. הבא שלו אומר מי זה מביא לי ככה שפע כזה, מצות, כשרות, הכל, מי זה? לא מגלים לו. 7 ימים הבא שם טוב רק שותה ונהנה ומודה להשם יתברך על כל החיות בהרחבת הדעת, לא אומרים לו מי זאת, מי? סוף 7 ימים באים אליו הפסח, אומרים לו זה היא. אמר לה מה תבקשי ואתן לך. אמר לו כבר 20 שנה אין לי ילדים. אמר לה הבעל שם טוב חי השם, אתה יודע מה זה? חי השם שבועה, שנה הבאה את חובקת בן. איך שהוא אמר איזה יצא בת קול מהשמיים, אמר לו ישראל בעל שם טוב הרגע איבדת את העולם הבא. וואו, אתה יודע מה זה העולם הבא של הבעל שם טוב? השם אומר אין לו עולם הבא. אמר להם למה? היא הייתה גויה. היא הייתה אילונית. אילונית זה אישה שהשם ברא את העולם כבר החליט שהיא תיברא בעולם בלי רחם, אין ילדים. ועכשיו אתה בגלל התפילה שלך השם חייב עכשיו להמציא לילד בנס לגויה, ולך תדע מה עם זה בעולם. אוי, זה עצבות. מה שלכם אתם? תראה עכשיו אומר לך גויה עכשיו ילד, אתה יודע נס כל הגויים, לא רק כבר אחי, איזה ייאוש, איזה ייאוש. מה? תגידו לו בעשה. הכל אין, עכשיו גויים יגידו זה, פעם רבי נתן נכנס הביתה, אשתו רבה איתו, אמר היא לימדה אותי מסכת במראה שחורה. איך להיות עצוב, גילה, לא יודע, בוא אני אסביר לך למה אתה כלום. בוא אני אגיד לך למה אתה לא שווה כלום. אם היית ככה וככה עכשיו וואו. אתה יודע, גויה. אז אמרו לו אין לך עולם הבא. זהו. בעל שם טוב. התחיל לרקוד. לה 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 איי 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 לה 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 איי איי רוקד הבעל שם טוב, נכנס רבי דוד התלמיד שלו, רוקד אותו ביחד. הוא אומר לו רבנו מה? אמר לו אין לי עולם הבא. לא קרא התלמיד שלו? אין לו הגב שלו בכלל אחי, אין לו גב כלום, אין לי עולם הבא. אמר לו רבנו מה אתה רוקד? בלי עולם. אמר לו כל ימיי טעיתי על עצמי, אולי אני עובד את השם בשביל איזה אינטרס, לא הצלחתי להתנקות מזה, אולי בשביל עולם הבא, אולי. עכשיו סוף כל סוף שאין לי עולם הבא, תגיד לי אתה, אני יכול עכשיו לעשות נטו רק בשביל השם, יש יותר שמחה מזה? לה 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 לה. חבר'ה, אומר רבנו ואם אדם לא היה את הדעת הזאתי בדור האחרון, ורבנו תן לכם לב כזה, רבנו אמר לי מוליך תקדה שבראשה בדרך צדיקים גדולים ולא כמו היום. רבנו אמר עצמו, רבנו יכול לתת לאנשים שלו לב שהאדם לא ירצה בשביל שכר, הוא יאהב את השם, הוא יתחיל מההתחלה בלי לרצות כבוד, כי השם הוא פה, אני מתחיל עוד פעם תשובה עד שנצא מהרע שלי, השם יזכה אותנו אמן כן יהי רצון. בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה. רבנו שם בקול גדול, אין שום ייאוש. רבנו שם בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש. לה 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 יהודי מה הייתה אומה וששון אני מסתכל אותם לכל שעות חבר'ה התבודדו תפילה, עצבות. רבנו אומר השם שונא אותה, פלל על זה 20 שנה עד שתאמין בזה. רבי חנניה בן הקשיא אומר